ברוכים הבאים לזמן כנסת, תודה שאתם איתנו גם היום, שעתיים עמוסות וקדושות לפנינו. נעסוק כמובן במחאה אמש בכיכר רבין, האם מדובר במחאה תמימה או מחאה פוליטית, יהיה פה דיון מאוד מעניין באולפן, חסימות השכונות החרדיות בירושלים והמחאה החרדית, וגם האלימות המשטרתית נגד החרדים שבאה בעקבותיה, נדון באולפן כמובן בהרחבה, נעסוק גם במחאת העובדות הסוציאליות, היא עדיין נמשכת, אנחנו לא שומעים על זה המון, אבל יש פה מחאה גדולה ומצוקה גדולה של ציבור חלש, נדבר איתם. גם התחקיר על קרן וקסנר, גם התוכנית הכלכלית שהציג ראש הממשלה ושר האוצר ישראל כץ ביום חמישי, ועוד נושאים רבים ככל שיותיר הזמן. שלום לתומר נאור. שלום למתן פלג. אלן, אלן. מה קורה? שבתי ברוב קשב לדברים שלך הרגע. כן, לפתיח. כן, כמה דברים. יש באמת הרבה נושאים, וצריך להגיד דברים חשובים. למשל, העובדות הסוציאליות זה דבר ש... זה הנקודה הרגישה בחברה הישראלית. עכשיו, אנחנו ראינו אתמול את המחאה, השולמנים או העצמאים, או איך שלא נקרא לזה. העובדות הסוציאליות, למרות שהיום הפגינו בכל רחבי הארץ, נדחקות לפינה. תנו לי תובנות. אבל את מדברת על זה. אנחנו נראיין אותם, גם אחת מהן תהיה פה היום. תנו לי תובנות שלכם על ההפגנה אתמול. על ההפגנה אתמול? אני עדיין מתבונן, אז דווקא אני לא מאלה שממהרים להסיק מסקנות מיידית. מה שכן, זה ברור שיש פה עוד מחאה שיש לה קהל פוטנציאלי אמיתי, עם כאב אמיתי, ועל זה כרגיל התלבשו מיני טפילים ומיני ארגונים אינטרסנטים. לא, לא אמרתי דווקא התנועה שלו. זה לא היה רמז. לא, אבל זאת עובדה. אבל לכן נורא שמחתי שאסף עמדורסקי הוציא את זה מהארון ככה בכל הכוח, שזה עם הקריים מיניסטר ויש מאחוריו. מאוד מאוד היה ברור לאן זה הולך, ואני חושב שכמו כל דבר, האנשים האמיתיים שבמחאה צריכים ישר לבדוק את עצמם, סתם איזה סיפור קצר. כן, תן לנו. אנחנו עשינו עכשיו מהלך מאוד פומבי וציבורי מול שר החוץ הגרמני הייקו מאס. כן. די מהר פנו אלינו מגרמניה, מפלגות שמתנגדות אליו, וכאילו רצו איתנו שיתוף פעולה, ואנחנו בדקנו את אותן מפלגות, וראינו למי הן שייכות, ואמרנו, אתם לא תעשו וושינג, על הגב שלנו. יפה. כלומר, המון פעמים אתה יכול לעשות משהו מאוד אמיתי, אבל אז כשפונים אליך כל מיני גורמים אינטרסים, חשוב לבדוק אותם, ולעניות דעתי, זה מה שראינו אתמול, ביפר, מאוד חזק. תומר. סליחה, אסף עמדורסקי אמר אתמול, נתניהו נוכל שצריך ללכת לכלא או לבית משוגעים, זו לא מחאה פוליטית, אלא חברת ניקיון לזוהמה, הוא דיבר על המפגינים שבאו לנקות את הזוהמה. ואני שואל, ואני אומר, אז אמר. אז אמר. ואם כבר דיברנו על התנועה לאיכות השלטון, ועוד רגע אני גם ארחיב בכלל, אז גם התנועה ארגנה כמה וכמה הפגנות לפני, נכון. בשנה, שנתיים האחרונות, שעיקרן, אגב, ראש ממשלה, מואשם בפלילים, לא יכול לחיים כראש ממשלה, ולאחת ההפגנות באו פעילי BDS. עכשיו, מתן מכיר אותי מספיק שנים, אני לא יודע אם הוא יודע שבמקרה, אני גם הייתי הרבה שנים בסטנד וויד אס, הייתי שליח הסברה באירופה, BDS זה לא הקאפ אופטי שלי בשום צורה. אבל הם הגיעו להפגנה, אז כמה קל אחר כך לצבוע את אותן הפגנות של התנועה לאיכות השלטון, כי ההפגנות בדיוק. אגב, אפילו הרציונל של ההפגנה שלכם הייתה אבל אנטי-דמוקרטית מיסודה. אבל אנחנו לא, אתה מבין, אנחנו חיים, אנחנו חיים הרי במדינה. אני רוצה להזכיר שבאחת ההפגנות עמד עורך דין שרגה על הבמה, והיו קריאות בוגד בקהל. היו קריאות. היו קריאות, זה דברים שהיו. אבל הוא אמר את זה. בסדר, אני דייקתי בפרטים. אבל עכשיו, דייקתי בעובדות. כן, אבל זה פרט לא נכון. עכשיו השאלה היא... לא, למה? היו קריאות בוגד בקהל. היו בקהל? בסדר. זה הפרט שנתתי. היו קריאות בוגד בקהל, אני לא שולט בזה. אני אומר כזה דבר. הייתה הפגנה אתמול. זה שאסף עמדורסקי, זה גם הכותרות כאן, זה פשוט מגוחך. אז אמר, אז מה? היו שם עוד, היו שם עוד עשרות, אז היו גם אחרים, אז מה? ואני רוצה... וזה הכל הדומיננטי. בוא נפתח רגע את הנושא הזה. אתם יודעים מה? לא, הרי נפתח לפתוח. תשלם עוד משפט, תקשיב. נציג השולמנים איתנו. אז תן לנו משפט. אוקיי, דעת מה, בואי נשמע אותו לו. דווקא הפוך, בואי נשמע אותו ואז נדבר. תודה, תודה. תומר, זה מה שרציתי. סבלנות. אסף יששכרוב, נציג השולמנים, שלום. טוב, אז בוא תעשה לנו סדר. אתמול ראינו את המחאה, מחאה אותנטית, בעלי עסקים, עצמאים, בינוניים, קטנים, וגם אנשים שהגיעו למחאה הזאת ולקחו את זה למקום פוליטי. אני מדייקת בפרטים? מדייקת לגמרי. אז בוא תן לנו את הפרטים על מה שקרה אתמול, מה שראינו בתמונות שיצאו משם. אתמול בגדול היה תמונות של מחאות העצמאים. כל הגופים שבעצם חברו ביחד וביקשו ליצור איזושהי צעקה גדולה שהיא גדולה מכל צעקה אחרת לבד.
ועל הדבר הזה בעצם הצטרפו כל מיני גופים שרצו להפוך את זה בעצם למחאה יותר עממית, יותר כללית, יותר חברתית. אז ראינו ניפוץ משה שבנק, ראינו השחטת גדרות, יש גם עדות על תקופת אזרחית. אני חושב שאת שמה דגש על הדברים. לא, אני שואלת אם אתה מתנער מזה, אני לא שמה דגש. לחלוטין מתנער מזה, אנחנו קוראים וקראנו כל הזמן לנהוג חוקית, אנחנו מטיפים לסובלנות ואנחנו מתנגדים בצורה נחרצת לכל אקט של אלימות. אני חושב שיש שם בודדים שלא מייצגים אף אחד, אגב, אף אחד מהמגזרים של העצמאים. חלקם היו אנשים שבכלל עברו שם במקרה. התקשורת פשוט אוהבת ספינים ואוהבת לנפח כל מיני דברים כאלה, אז את מתעכבת על זה, במקום להתעכב על כל התור שניסינו לעשות שם, ניסינו להרים איזושהי צעקה מאוד מאוד גדולה ולהגיד, חבר'ה, לא עוד, האבן שהיה כאן לא יוכל להמשיך, חייבים לכונן יחסי גומלין חדשים של המדינה עם המגזר העצמאי. אז בוא, אסף, בוא ניגע בפרטים. הרי ראש הממשלה הציג תוכנית כלכלית יחד עם שר האוצר ביום חמישי. זה לא מספק אתכם? תראי, אני יכול להגיד לך שיש התקדמות. כן. התוכנית הכלכלית היא רחבה, היא מקיפה, היא הולכת עם אופק קדימה, אבל יש פה מלא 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 חורים. א', זה שהכסף לא נכנס, וזה בכלל משהו שאני לא יכול לענות עליו. אבל אם אני מסתכל על התוכנית עצמה, אז יש שם כל מיני דברים כמו קווים מאוד מאוד אדומים למי מקבל ומי לא, כמו 40%. מה קורה עם מי שיש לו 39.7 ימי הבידוד? היום ברגע שחלילה אני נכנס בתור עצמאי לבידוד והחברה שלי, כי הייתי בחברה, הדבקתי את כולם, כולם נכנסים לבידוד, 13 ימים הראשונים הם עליי. זה לא יכול להיות, המדינה חייבת, חייבת, חייבת לקחת אחריות על הדבר הזה. להשקיע בנו, העצמאים, ולא לראות בנו איזה מישהו שצריך לפצות אותו כדי שיסתום את הפה, כדי שירד לנו הצוואר, אלא להשקיע בנו, כי אנחנו בסופו של דבר מנוע הצמיחה של המשק הזה. טוב, אני איתך בעניין הזה. אני רוצה כן. גם לדבר איתך על ככה, מה שראיתי בתמונות, לא נשמרו כל כך ההנחיות, הנחיות הקורונה, הריחוק החברתי, המסכות. ואני אגיד לך את האמת, אני קצת מוטרדת. תל אביב, עשרות אלפים או אלפים שהיו אתמול בהפגנה, יכולה להיות פה כמו מסיבת הדבקה המונית. אני מסכים איתך, אבל זה רק מראה את הייאוש ואת התחושה שאין מה להפסיד כבר. אנשים נמצאים על הקצה. אני חושב שרוב הממשלה לא מבינים את האירוע. פשוט לא מבינים את האירוע. אנשים היו שם עם מסכות אומנם. כן. אבל עדיין יש פה איזושהי תחושה שלא מבינים כמה אנשים נמצאים על הקצה. אנשים במדינה הזאת חיים מעל רמת החיים שלהם באופן כללי, כי זה השלטון, זה התרבות שיש כן. לנו במדינה, נכון. בעולם המערבי. ונוצר מצב ש3-4 חודשים לא מרוויחים ואין על מה להתגלגל, ואנחנו הקמנו את שולמן לפני 9 חודשים, כאשר ראינו שאי אפשר לעשות פה עסקים במדינה בצורה מיטיבה. ישראל נמצא במקום ה-82 בעולם בקלות בעשיית עסקים, ואנחנו רוצים להביא אותה לעשירייה הראשונה, בגלל שחייבים שיוריד לנו את הרגל מהצבא, להוריד רגולציות, להוריד בירוקרטיות, ועכשיו הקורונה חושפת את כל העוול הנורא שהיה כאן עוד לפני, וזה האירוע האמיתי. כל ספין שמנסים לעשות כדי להסיט את השיח מהמקום הזה, שחייבים לשנות פה את יחסי הגומלין ואת המדיניות כלפי המגזר ולהקל על עשיית עסקים, וניסיון לתקור מקל בגלגלים של הכלכלה הישראלית. אני אגיד לך ככה, אני לא יודעת על איזה ספינים אתה מדבר, בתוכנית הזאת ספציפית עוסקים כל שידור בעצמאים, בבעלי העסקים הקטנים והבינוניים, גם במשרד האוצר הכסף שעבר ולא עבר, יש שם המון בעיות במשרד האוצר עצמו, הבטחות שלא מומשו וכולי, ואנחנו עוסקים בזה המון, וגם המחאה הזאת, זו מחאה נכונה, פשוט, אתה יודע, התמונות שיצאו משם מצריכות אותנו לשאול את השאלות, ואני חושבת שזה העניין, זה לא עניין של ספין, זה באמת להבין את הדברים וגם שאתה תעביר אותם. אני רוצה לסיום להבין, בגלל שאמרת לי שהדבר הזה יתארגן כבר כמה חודשים, יש פה איזשהו גם מהלך פוליטי שלכם? אתה חושב שאתם, יש מקום למפלגה של עצמאים? אני יודעת שמספר 2 שלכם הפכה להיות יועצת ראש הממשלה בענייני העסקים הקטנים והבינוניים. אתם רואים פה ש... היא לא הייתה מספר 2 שלנו, okay. היא הייתה איתנו בחודשיים הראשונים בסך הכל, היא כבר אז הייתה מקום 66 בליכוד. היא לא הייתה מהמייסדים, צופיה נאון, מהמייסדים?
היא אחת מהחבר'ה, מה-15-20 אנשים שהיו בהתחלה, היא לא מהקבוצה הראשונית שהזדה את אני שולמן. בסדר, אוקיי. יש מקום למפלגה, אתם כך. אחת, לגבי כוח פוליטי כזה או אחר, אנחנו פוליטיקה. פוליטיקה זה קבוצת לחץ שנועדה לשנות מדיניות. אנחנו עושים את זה כל הזמן מחוץ לכנסת. אנחנו חושבים, אנחנו עושים את זה בצורה טובה, בצורה שקופה, בצורה אותנטית. אנחנו גייסנו עכשיו שדולה של 13 חברי כנסת מכל הקשת הפוליטית, ימין, שמאל, ובמטרה להטיל את, ולשפר את מעמד העצמאים בישראל. אנחנו חושבים שאנחנו עושים עבודה נפלאה מחוץ לכנסת, ושאם ניכנס לכנסת, אנחנו נהיה נתונים למשטרים קואליציוניים שיקופפו לנו את היד, ולא נוכל להשיג את ההישגים המדהימים. באמת? זו החשיבה? כן, זאת החשיבה. מעניין. אנחנו רוצים חוץ לכנסת, אבל במידה והשעה תוכשר, במידה ולא תהיה לנו ברירה, נעשה את מה שצריך, כי המטרה מקדשת את האמצעים, והמטרה היא להטיב ולשפר את מעמד העצמאים בישראל, שקל לעשות פה עסקים, שנוכל לחיות פה בכבוד. אוקיי, מה הצעד הבא? יש עוד הפגנה שמתארגנת? הצעד הבא הוא לעשות, לעבוד על חוק ההסדרים, הצעד הבא הוא לעשות רפורמה ברישוי עסקים, הצעד הבא הוא לעשות מסלול VIP בביטוח לאומי. יש המון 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 צעדים שאנחנו עושים גם מול השלטון וגם כשולמן למען שולמן. אני מזכיר שאנחנו עשרות ומאות פניות ביום של בעלי עסקים פרטיים. אנחנו הקמנו עכשיו חמל סיוע לעצמאים בתקופת הקורונה. אנחנו לוקחים את האחריות אלינו, אנחנו לא מחכים לאף אחד. אוקיי. אסף יששכרוף, נציג השולמנים, תודה. תודה רבה לכם, בהצלחה. בהצלחה, בהצלחה. כן, תומר, תמשיך, בבקשה. לא, אני רוצה... אגב, הוא הפתיע אותי עם העניין הפוליטי, וגוף פוליטי זה לא מירה מגונה. לא, זה ממש, לגיטימי. ממש, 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 טוב, וגם הפגנה פוליטית זה לא מירה מגונה. לגמרי, בואי... לגמרי, אבל אל תיקח להם את ה... לא, להפך, אני דווקא רוצה להיכנס למה שהוא אומר, ותראי מה, איזה, אפילו רחמים קצת, שבן אדם יוצא להפגין על דם ליבו, על זה שאין לו כסף להביא הביתה, שאין לו אוכל על השולחן, והוא צריך להתנצל. א', על איזה אסף אמדורסי שאמר משהו, ב', אני לא פוליטי מראש. תהיה פוליטי וזה בסדר גמור, כי פוליטיקה זה לא רק ימין ושמאל, וזה לא רק ביבי ולא ביבי. כן. ואם יש משהו שנתניהו עשה מדהים במדינת ישראל, מאז מה שנראה, התגלץ לו ב-2011, זה מחאה חברתית שהוא לא ציפה, היה צריך להחזיר את גלעד שליט בזכותה, או בגללה תלוי את משואלים. מה הקשר? רגע, באמת, איזה לא עניין. ומאז 2011, כל הפגנה, כל מחאה, כל זעקה חברתית שיש במדינת ישראל, ישר צובעים אותה כניסיון שמאלני להפיל את שלטון הימין. רגע, לפני, רק אני אגיד מתי נפל לי הסימון. יצאו להפגין פה לפני שנה צעירים וצעירות של ילדי תימן החטופים. את זוכרת את זה? אני ארגנתי את זה. את ארגנת את זה? אבל מה אחרי זה אני פותח בעיתון וקורא הקרן החדשה לישראל? כי גם על זה נפלו כל אנשים. וואי, יש וואי, אני אגיב לך גם. את רוצה להגיב, תגיב לי. מנסים, כן. אז תספרי לו איך התחלתם לך אותנטית וטובה. עכשיו תקשיב טוב. בבקשה. אבל רצה להגיב לי מתי. ואני אסביר לך מה זה לארגן מחאה לא פוליטית. כשהגיעו, אני הייתי בין המארגנים, היינו כמה מארגנים, של הפגנת אמרם הראשונה ב-2000, לדעתי זה היה 2017, כי 2016 עוד עשינו הורים קטנים, 2017 זה היה הפגנה הגדולה. ואז התחיל שם, כלומר, אמרם פנו לשלל הארגונים, פנו גם לאם תרצו, פנו לכולם, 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 להביע הזדהות, תמיכה, לפרסם בפייסבוקים גם. לכל חברי הכנסת, 120 חברי כנסת קיבלו פנייה, כדי שיהיה פה איזשהו עניין של פנייה לכולם. באו, ניסו ארגוני שמאל להתלבש על המחאה. באו, שנייה. לא, מה זה להתלבש? אני אסביר לך מה זה להתלבש. אני אסביר לך מה זה להתלבש. תסבירי לי. הקרן החדשה לא נתנה לנו שקל לאמרם, שקל לא נתנה לאמרם. פתאום שהיא ראתה שיש מחאה גדולה, הם רצו לתת לנו, לא זוכרת 10-20 אלף, לא זוכרת כמה. פתאום הם נזכרו שיש דבר כזה חטופי תימן, אמרם, אמרנו להם, שלום, לא תודה. לא אני אמרתי, אנשים אחרים ואז יומיים לפני ההפגנה, הם מפרסמים בהארץ כרזה גדולה, הקרן החדשה תומכת בארגונים, טה-טה-טה-טה-טה-טה. מה הבעיה בזה? עליתי לשידור ברעיונות שונים ואמרתי, הקרן החדשה לא תעשה סיבוב. עד היום התעלמתם מאיתנו? אתם עכשיו לא תפרסמו בהארץ, באלפי שקלים, אני לא יודעת כמה עולה פרסום בהארץ, על הזה. ואז, תמתין, כי ברגע שאתה נצבע ימין או שמאל, אתה מאבד אלקטורט. עכשיו תקשיב טוב. אבל זה בדיוק מה שנתניהו רוצה. לא, זה לא נתניהו, זה תקשורת הישראלית. עכשיו תקשיב טוב. כן. בהפגנה עצמה הגיעו אנשים עם חולצות של כל מיני מפלגות, ביניהם מרץ וזה. הגיעו להם פעילים של אמרם, אמרו להם, אם אתם באים עם החולצות האלה, והודענו מראש, לא יהיה פוליטי.
ההפגנה הייתה של המשפחות. המשפחות נעמו במיקרופונים. אם יהיו חולצות, אתם הולכים הביתה. לקחו אנשי מרץ, פעילים של מרץ, היו שם איזה שלושה פעילים של מרץ, הפכו את החולצה. הפכו את החולצה שלא יהיה לוגו של מרץ. ככה מנהלים הפגנה לא פוליטית. טוב שאלת את אמרם. ככה מצילים? ככה מנהלים הפגנה לא פוליטית. עכשיו אני אשאל שאלה. מי שנאם במיקרופונים, באותם מיקרופונים, היו המשפחות בלבד. 100%? אנשים בני 70, 80, 90 וכו'. 100% ויש שמתן מגיב שאלה, כי אני רוצה שתתייחס גם לשאלה. נו, בבקשה. האם אנחנו מקבלים ומסכימים שבין השולמנים, הרעבים, העצמאים, יש גם אנשים מהימין, גם אנשים מהשמאל, וזה בסדר גמור אני אוהב להבדיל בין פוליטי למפלגתי. כל דבר הוא פוליטי. הפגנה היא פוליטי, שדולה זה פוליטי, וזה נפלא וזה מבורך. זאת מדינה דמוקרטית. ברגע שדברים נהיים מפלגתיים, ונהיים סקטוריאליים, נהיים קבוצתיים, פה יש בעיה של אינטרסים. עכשיו, מישהו בטוויטר ראיתי במקרה שמתהדר כדובר ההפגנה, ניר הירשמן, איש הליכודניקים החדשים. זה פוגע במחאה. ברגע שהקרן לישראל החדשה, ארגון פוליטי זר שמממן ארגונים שמגינים על מחבלים, ארגון כזה מתלבש לך למחאה, הוא פוגע בה. עכשיו צריך לזכור, אם אתה רוצה שהמחאה שלך תצליח, אתה צריך לקחת דוגמה מהמחאה הכלכלית שהייתה ב-2011, בתור דוגמה שלילית, כי ברגע שהאינטרסנטים לקחו אותה, הציבור לא תמך בה. כרגע, אם העצמאים, השולמנים, רוצים שהציבור יתמוך בהם, הם צריכים להיות מספיק אמיצים כדי להגיד לא תודה. לא תודה לקרן, לא תודה לשמאלנים. מי זה הציבור? ציוט של אלון, לא זהב הגלון, אלון. תקשיבו, אני רוצה להגיד לך בעניין הפוליטי. צריך להבין, הצופה, במיוחד אנשי ימין, שיושבים בבית ורואים את התמונות, והם רואים את כך שמתלבשים שם, אנשי שמאל מנצים שמשות, מפרקים גדרות, ראינו את זה קודם. כמה? מי זה האנשים האלה? לא, בשולי הפגנה יש מטורפים. סליחה שנייה. אתה מאבד את הציבור הימני. כל השלטים שם היה, מושחתים נמאסתם, ביבי הביתה, אמדורסקי שמדבר עליו שהוא נוחל והוא צריך לשבת בכלא. הדבר הזה, העטיפה הזאת, מייצרת אנטגוניזם לימין. תאר לך, מתי יבינו את זה בישראל? זהו, עכשיו תאר לך, מבחינה תיאורטית, שמארגן ההפגנה הזאת של אתמול, היה מתעמת עם אותם אנשי שמאל קיצוני, ואומר להם, רבותיי, לא פה. אנחנו עצמאים, אנשים שעובדים קשה, הרי צריך לזכור שעצמאים זה יושב על נתניהו כמו כפפה ליד. הבחור הזה, שימו לב, אתמול הוא כותב, סביב השעה 11:30 בלילה, נסעתי ברכב עם ילדיי באיילון דרום, תחת גשר השלום בתל אביב, והותקפתי לידי צעירים בחוצות שחורות שניסו לחסום את הכביש, דפקו לי על הרכב, ניסו לתקוף אותי לעיני ילדיי, הצלחתי לברוח מהמקום, ילדיי נסערים, לא מצליחים להירגע. כי מנסים, הוא לא הספיק לצלם, שאלנו, הוא לא הספיק לצלם. אבל מנסים לייבא לכאן סוג של מחאה של שמאל קיצוני מארצות הברית. זה משהו שהוא מפחיד, זה פוגע בסולידריות החברתית. מתן, אבל אם יש לך אנרכיסטים ברחובות, תעצור אותם. נכון, אבל אני מצפה גם מהמארגן. זה הפגנות השמאל. היו עשרות הפגנות של אנשי ימין בשנתיים האחרונות. אתה ראית חלון נשבר? אתה ראית שמישהו מדבר ליפה לשוטר? מה זה הדבר הזה? אתה ראית מישהו שובר חלון? תעצור אותו, תמצאת אותה. חבר'ה, ביום, בשבוע שעבר, שפי פזריס עשה גרפיטי על אתר בנייה ליד הבית של נשיאת העליון חיות, והיא נעצרה. כן, על, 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 על גדר אלומיניום שאף אחד לא מסתכל עליו בכלל. רודפים אותה. מה זה רודפים? אתה הולך ומאיים על נשיאת בית המשפט העליון. זה לא יום, זה גרפיטי. וכשכל השמאל הקיצוני מדברים ככה נגד נתניהו ונגד הבן שלו, אז זה הוונגארד. רגע, סליחה, נעצר. נעצר בן אדם בשבוע שעבר. לא מספיק, אבל אתם חושבים כל כך ארוך. נעצר, אתה יודע. חברים, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו חוזרים עם חבר הכנסת ינון אזולאי מש"ס, נדבר גם על הפגנות החרדים שהיו אתמול. פרסומות. חזרנו, מצטרפים אלינו חבר הכנסת ינון אזולאי מש"ס, שלום. שלום, ערב טוב. הלל ביטון רוזן שלנו, שלום. שלום, שלום. נתחיל איתך בדיווח קורונה מהיום, ונמשיך. אז 1,148 נדבקים חדשים יש לנו ביממה שחלפה. נכון לשעה 10 בבוקר, זו השעה האחרונה שבאמת הוציאו דיווח ממשרד הבריאות, היו 200 נדבקים חדשים. בשעות ספורות, הקורונה עדיין לצערנו איתנו. גועשת. כן, עלייה בחולים במצב קשה, 141 מונשמים, כמעט כבר 50. אז באמת הקורונה נמצאת איתנו ובכל הכוח. ברצף הדברים יש זעם מאוד מאוד גדול באוכלוסייה החרדית, שזה בעצם השכונות שכרגע הוטל עליהם סגר. אנחנו ככה מצליחים ללקט כל מיני מידע שבתי ספר בחינוך המיוחד נסגרו בשכונות שהוטל עליהם סגר ומצליחים לייצר קושי מאוד מאוד גדול.
אנחנו גם קיבלנו מידע שממש פרסמנו אותו לפני מספר דקות, שממש פה בשכונת רוממה מתכננים לצאת להפגנות זעם גם הערב. זה משהו שככה מהדקות האחרונות נודע לנו. הציבור שם נודע לנו, אומר פשוט אנחנו הפסקנו לשתוק, אנחנו לא מוכנים יותר להיות הילדים הטובים, ופונה גם לנציגי הציבור החרדי, בעצם אומר אנחנו בחרנו בכם לא סתם, תזעקו את הזעקה שלנו. מעבר לדברים יש האלה... יש איזשהו רב שהקציבו מעל 2,000, נכון? שר הבריאות, אם אני לא טועה, פורסם בסוף שבוע, מעל 2,000 ייתכן פה סגר. זה הרב שנותן שר הבריאות, זה הקו האדום. כן, ויתרה מכך גם ראש הממשלה, בנימין נתניהו, מנחה לפרסם באתר משרד ראש הממשלה את הקריטריונים על מי מטילים סגר, כן או לא. לזה עדיין משרד הבריאות לא נאתר, ואכן נשאלת כאן שאלה, האם מפחדים שיש שכונות חילוניות או באזורים כאלה ואחרים שכבר עומדים בקריטריונים הסגר ויחייבו עצם הפרסום להטיל עליהם סגר, או שמה באמת כאשר יהיו שקיפות מבחינת הנתונים והקריטריונים, יראו שבאמת יש איזושהי בעיה באוכלוסייה החרדית, אני מאמר על אופציה. יש לי שאלה, אם אתמול המחאה בתל אביב, שאגב אני בעד מחאת העצמאים, אני חושבת שיש להם, הזעקה שלהם חשובה, דיברנו פה על כל מיני השתלטות של קבוצות, אבל בגדול, המחאה העצמאית היא מאוד נכונה. אם היה כזאת מחאה, חרדים, להערכתך, חרדים במחאה כזאת גדולה בתל אביב, לא מקפידים על הנחיות, מה הייתה משטרת ישראל עושה? מה שהיא עשתה אתמול, מתחת לגשר המיתרים ובצומת רוממה. רק אני אגיד שיש עוד איזשהו עניין אבסורד לחלוטין. בתר אלית, מה לעשות, היא נחשבת שטח לא לנו, לכאורה. ויש איזשהו קושי להטיל סגר על העיר מבחינה משפטית. בעצם החוק הישראלי לא חל על בתר אלית. אז עכשיו בעצם למעשה, אלוף, פיקוד המרכז, בעצם צריך לאשר את אותו סגר על בתר אלית. מה ששוב מעלה את השאלה, אולי בכלל צריך להעביר את הטיפול למשרד הביטחון. ואז כל ארץ ישראל תהיה שטח לא לנו, כבר לא יודע איך לקרוא לו, הקו הירוק, הגדה. ישראל כהן, כיכר השבת, מצטרף לנו דיווח קצר. שלום ישראל. שלום, שלום. מה ראינו אתמול בירושלים? מה שראינו בירושלים זה זעם גדול, זעם חרדי על הסגר. צריך לזכור שזה לא מתחיל בירושלים, זה מתחיל בעיר אלעד לפני שבועיים, עובר לביתר, ממשיך בשכונות החרדיות באשדוד. זה יושב גם על העובדה שפעם קודמת העיר, נגיד את זה ככה, בולטת, הייתה העיר בני ברק, וגם הפעם היה איזשהו חשש שיגיעו בסוף אליה המודיעין עילית גם היא ברקע. כל זה גורם להתפרצות הזאת, שנקרא לזה התפרצות אלימה בירושלים, פשוט הציבור מתקומם נגד הסגר, וכנראה שהמשטרה, במקום להגיב, מה שנקרא, להכיל או לנסות להרגיע את העניינים, כמו שלדוגמה עשו בתל אביב, לפחות בקטע הזה של ההפגנה שהציינת, גם אם לא בהתפרויות אחר כך, וגם בהתפרויות אחר כך אני עקבתי, המשטרה עשתה הכל כדי שהעניין הזה לא יידרדר, נתנו להם שעתיים וחצי, מה שנקרא, לטייל ברחובות תל אביב ולהשתולל, אבל בירושלים פשוט המשטרה הגיבה בצורה בלתי סבירה. לא רק זה, אנשים שראו שוטרים בלי תגי זיהוי, אדם שפנה לאחד השוטרים ואמר לו למה אתה לא עם מסכה, הרי כל ההפגנות נוצרו על העניין הזה, השוטר בתגובה נתן לו בוקס בראש, באמת וואו. דברים לא רגילים לראות. כן, אנחנו שחושים... רואים את התמונות, בתוך כדי שאתה מדבר, אנחנו רואים את התמונות באמת קשות. כן, יש אנשים שחושבים שכשמדובר בחרדים, אז אפשר להגניב פה שם איזה מכה, פה איזה ביתה, ואף אחד לא יראה. אולי זה לא רק חרדים, אולי זה היחס גם למיעוטים נוספים, אבל זה כבר סיפור רחב יותר. פה אנחנו מדברים במתס וזעם שהתפרץ מהשטח, ואנחנו רואים גם ביטוי לכך היום, גם השר אריה דרעי דפק על השולחן בישיבת הממשלה ואמר שלא ייתן שיותר יעשו דברים כאלו. גם סגן השר ליצמן נפגש בשעה זו עם ראש הממשלה נתניהו ומביא בפניו את הכעס של התושבים. גם גפני אמור לשבת איתו בעניין הזה. אנחנו באמת מדברים על תחושות של אלבון וזעם במגזר החרדי. בוא נשאל אותך, שאלה לסיום, הסגר על השכונות מוצדק בעיניך? בעיניי לא, כי בעיניי מה שצריך היה לקבוע את העניין זה באמת הוצאת החולים. הסיפור הוא שמשתמשים כאילו בסגר ואז מוציאים את החולים, אבל אפשר היה לעשות את זה לולא הסגר. אני חושב שיש פה הרבה מאוד תקלות ובירוקרטיה מוגזמת עוד לפני שאנחנו מגיעים למגזר החרדי, וכשאנחנו מגיעים למגזר הזה זה כפליים, אולי אפילו שבעתיים, כי באמת
כל העניין הזה של שרשרת ההדבקה, הצפיפות, הקהילתיות, אין לה מדינה ממש, מה שנקרא, משאבים ואנרגיות לטפל בזה, אז הם בוחרים בדרך הקלה שיהיה סגר, ולדעתי, עוד פעם, העניין הוא הוצאת החולים, התירוץ של הסגר לא מקובל עליי. ישראל כהן, כיכר השבת, תודה רבה על הדברים האלה. בבקשה. חבר הכנסת ינון אזולאי משס, שלום שוב. שלום לך ולכולם. כן, אז אתה רואה את התמונות, אנחנו רואים את התמונות, מה... קודם כל, לשאלתך, ששאלת את הלל, אם הפגנה כזאת הייתה קורית במגזר החרדי, אז בימים אלו, הפגנה כזאת לא הייתה קורית במגזר החרדי, כי זה ציבור ממושמע, הרבנים לא היו נותנים לדבר הזה לקרות, ולא היו נותנים שיהיה התקבצות כל כך גדולה. מה שקרה אתמול בירושלים, זה דבר שהוא התפרץ, זה לא דבר שהיה, באיזשהו תכנון, זה דבר שהוא פרץ, מכוח המצב, וראינו את המשטרה, איך שהיא מתנהגת בברוטליות, ולא פעם ראשונה. אותו יסם, זה לא פעם ראשונה שהוא מכה, זה יסם שהוא בגדר עבריין, אין לי מילה אחרת להגיד עליו, הוא עבריין שפעם אחר פעם עובר על החוק, אין שום סיבה להכות אדם ששואל אותך מדוע אתה לא עם מסכה, וזכותו של אזרח לשאול שוטר למה הוא לא עם מסכה. השוטר הוא לא מעל החוק. המשטרה חושבת, אומנם, שהיא מעל החוק, אבל היא באמת, היא לא מעל החוק, היא כמו כל האזרחים, אסור לה לפגוע באדם, גם כאשר הם מגיעים להפגנה, צריכים לגלות איפוק. הם לא מגלים איפוק באכיפת המסכות, הם לא מגלים איפוק בזה שהם באים להפגנות, והמשטרה עוברת על החוק. ואני אתן לכם רק דוגמה אחת ונחזור לעניין. כן. היום הייתי ביחד עם חבר הכנסת משה ארבל, ביקרנו בבתי משפט. אחד זה בראשון לציון, על איזוק עצירים באולם בית המשפט, שזה נוגד לחוק, נוגד לפסיקה של בג"ץ. בראשון לציון, אני אומר לזכות השב"ס, שבאמת רואים שהם עושים איזשהו תהליך, והיה טוב. הגענו לירושלים. אחריות של יחידת נחשון, נכון? יחידת נחשון, של שב"ס. כן, של שב"ס. כן. יחידת נחשון, גם בירושלים היה עציר כבול, אבל הם ביקשו לפני זה אישור וזה בסדר. אבל היה בפוסדור עציר שהובל על ידי המשטרה. הוא מובל מבית המעצר עד לבית המשפט, הם מובלים בדרך כלל ברגל. וכאשר אנחנו מבקשים מהם להתיר את האזיקים, חבר הכנסת ארבל מציג את עצמו ואומר לו, תתקדם על החיים שלך. זה המילים של שוטר שאומר ואומר, והוא מציג את עצמו, ואני מציג את עצמי, וזה לא מעניין אותם. הוא ממשיך ומסתכל עלינו כאילו אנחנו כלום. אז אם עלינו מסתכלים ככלום, מה הם מסתכלים על האזרח, ולאחר מכן היו עוד שני מקרים של שוטרים שגם הם באותו מקום. המשטרה עוברת על החוק, המשטרה בעצמה, היא עושה את העבירת חוק הכי גדולה שיש, וכשהם מגיעים להפגנות, לא פלא, כשהם רואים אדם שהוא חרדי באוכלוסייה, שאני קורא לה אוכלוסייה חזקה, אבל יש מי שקורא לנו החלשים, באים ומכים, על מה? אני חושב זו התנהגות עבריינית, ואני קורא שהשוטר הזה קודם כל יושב מתפקידו, לא יכול שזה יושב במעצר, הפצוע יושב במעצר זה שהיכו אותו, והמכה מסתובב חופשי. עד רגע זה. עד רגע זה, והייתי שם וחיכינו לראות את העציר הזה, אם הוא מגיע או לא מגיע, עד השעה 2:20 עדיין לא הביאו אותו להערכת מעצר, או לשחרורו, כמובן. במה אבל... הוא שם? כיפת שוטר. לא, זה מה שחיים גולדברג, הצלם של כיכר השבת, שצילם אותו ומכיר אותו לא מהפעם הראשונה, הוא מספר שהוא אומר לקצינים שם, הוא אומר להם, חבר'ה, הוא היכה, אבל הוא צועק שהוא היכה אותו ואז מיד עצרו אותו. עולם הפוך. כן. אני רוצה לשאול, אבל אתה יודע, למה, הרי אנחנו מכירים את האווירה הזו וכו', למה נבחרי הציבור, אתה יודע, אני אגיד גם חרדים אבל גם לא חרדים, אז זה בעיה של כולם, בסופו של דבר. למה עד עכשיו, עד הרגע הזה, למה לא לדבר שבועיים לפני, להגיד, חבר'ה, הציבור שלנו עומד פשוט להתפוצץ, כי מה שקורה עם, עם הסגרים ועם המחאות, זה פשוט, אתה יודע, ראיתי גם אמירה של חבר הכנסת, לדעתי מלכיאלי, אולי אני טועה, שהוא אומר, פה מחלקים דוחות, פה מחלקים מסכות. זאת אומרת, חבר הכנסת מלכיאלי. אוקיי, לא טעיתי. כן, אז... בהצעה לסדר שבוע שעבר ביום. אז למה הדברים רק עכשיו נאמרים ולא... להקדים את התרופה. אז אני חושב שאנחנו הקדמנו את התרופה. קודם כל, בגל הראשון לא הייתה את הבעיה הזאת, הבעיה הייתה פחות מינורית, כי היה המבוגר אחרי, השר הרדרי, שלקח את זה על עצמו. הפעם זה לא קרה עדיין, ולכן כאשר אנחנו ראינו את ההתפרצות הראשונה, ואני מדבר איתך על המסכה הראשונה, על הברוטליות של אותו שוטר שנתן, שהיכה לא את הילדה שבוע שעבר, שהיכה עוד לפני זה. אדם חרדי, ושחילקו בצורה בררנית את הדוחות האלה, קמנו וזעקנו. וגם על הילד, על הנער, בדימון, אני קמתי וזעקתי. אבל לא שמעו אותנו. פשוט, הם לא סופרים אותנו, ואני אגיד לכם... משטרת ישראל לא סופרת אותנו, ואני אגיד לך ששבוע שעבר ביום חמישי, לאחר באמת של שבוע שראינו את כל ההתנהגות של המשטרה, הרמתי טלפון לשר אוחנה. לא פרסמתי את זה כי אין עניין לפרסם, אבל אם אתם כבר מדברים, אז אני אגיד לכם. השר אוחנה, באמת, אני רוצה להגיד לכם שהוא היה מלא אמפתיה לציבור החרדי. ואומר, הציבור הזה נשמר.
ואני נגד כל אלימות, מעשי אלימות מצד השוטרים. ולאחר מכן, אחרי שעה, שיחה שלי איתו, הוא הוציא מכתב לציבור החרדי. ודווקא הייתה הבנה בציבור החרדי שהנה יש אוזן קשבת. לאחר מכן הייתה גם את השיחה יונה מחרת של שלושת ראשי המפלגות החרדיות, ושדיברו איתו, וסוכם שיהיה אדם שיקשר, אבל בינתיים המשטרה מנצלת את הזמן, כאילו יש להם איזשהו חלון זמן שצריך להקות בחרדים, וזה מה שהם עושים. המשטרה צריכה להבין ששוטר שמכה, הוא שוטר שהוא יעמוד על דין. אני רציתי להביא הסתייגות באחד החוקים שהביאו עכשיו של הקורונה, ששוטר שמכה אדם שנותן לו עונש או מכה אותו על מסכה שהוא לא צריך להיות כמו נער מוגבל, הוא ייכנס ב-300 שח. התנגדו. אבל תאמינו לי, רק ככה המשטרה תבין. רק ככה אותם שוטרים עבריינים הבינו את זה. אנחנו שמענו שהשר דרי דפק על שולחן והתראה לדברים. ראש הממשלה נתניהו, אתם שומעים תגובה שלו בעניין הזה? אני עדיין לא שמעתי תגובה שלו. הוא אמר במסיבת עיתונאים של עם שר האוצר ביחד שהוא קורא הציבור החרדי והוא מבין ואיפוק והכל טוב ויפה. אבל ראש הממשלה, תגיד גם אתה מילה, שהמשטרה תתאפק, הציבור החרדי מספיק מאופק, הוא גם סובל הרבה. לא יכול להיות שיבואו הסגרים האלה עלינו, אחד לאחד, ואנחנו נשתוק עוד פעם ונשתוק, אני אין לי בעיה עם סגרים. באמת, אם צריך לעשות סגר בשכונה מסוימת, אני באתי מעיר אשדוד ששבועיים... אני מבינה, אבל גם שיש בהם המלוניות, לא מוציאים את החולים למלוניות. בדיוק, לזה אני רוצה להגיד לך. אם אני מגיע מאשדוד, והיה לנו סגר והיה לנו מגבלות במשך שבועיים, הבעיה זה לא ככה. הבעיה כשאני מרים טלפון ביום שישי ומבקש לפנות משפחה עם 10 נפשות בבית, 3 מתוכם כבר מאומתים, 2 בדרך לאימות. תוציאו אותם, מה אומרים לי? 50% לפחות עד שיוציאו אותם, ואז מה אתה רוצה שיהיה? בבית עם 3 חדרים, 10 ילדים, 8 ילדים. לאן אנחנו רוצים להגיע? ואני ביקשתי לפני הסגר הזה דבר אחד. אני שלחתי ליולי אדלשטיין, לשר הבריאות, דבר אחד ביקשתי שעדיין לא קיבלתי עליו מענה. כן. בשביל להצדיק את הסגרים האלה, תפרסמו בבקשה בתי אב. למה אתם מפרסמים מספרים? תפרסמו בתי אב. כשאתה מפרסם בתי אב, אתה יודע בדיוק כמה יש בכל עיר. אתה יודע כמה מוצדק בבני ברק או בתל אביב. מתחמקים. אין לי מילה אחרת להגיד. למה מתחמקים? כי מה? כי רוצים להחתים ציבור מסוים, וקחי עוד נתון שאני לא יודעת כמה הוא ידוע. כן. כשהיה בישיבה בבני ברק. היא הייתה ישיבת בית מתתיהו בבני ברק, אמרו יש שם 170 ו-200 חולים. מה עשו? אם זכרתם, עלה לכמה שעות סגר במודיעין עילית. מה קרה? איפה הם היו עד אז? אלה שבחורי ישיבות שממודיעין עילית שלמדו בבית מתתיהו, הם רשומים בכתובת שלהם על מודיעין עילית. אז מה עשו? חישבו אותם כחולים של מודיעין עילית, ושם רצו לעשות סגר. גם אם הוא הגיע בדברים בדוקים שאני אומר, אני לא אומר דברים סתם. וגם אם הוא חזר לשם ועשו לו בידוד, אז זה כבר לא עושה על כל השכונה, תפנו אותם למלוניות. אלא מה, הרשלנות הזאת, היד ימין לא יודע מה היד שמאל עושה, זה המצב שמביא על הסגרים, וזה המצב שמביא להתמרמרות. אתה רוצה סגר? תעשה סגר מידתי על כל עיר בעיר שצריך, אני בעד. כל דבר בשביל שהמחלה הזאת והנגיף הזה יצא מאיתנו. ברור. אבל בצורה שקולה, מדודה ושוויונית. וגם לא, אתה יודע, זה בסוף אתה סוגר עיר, גם הסגר לא לצורך, גם אתה מוציא לשם רע, ראינו מה קרה בדבריה. וגם הכלכלה מתמוטטת. לא סתם אתמול העצמאים ירדו, יצאו כולם. הכלכלה מתמוטטת. פניתי לשר האוצר בבקשה. אז איפה התשובות? איפה התשובות של... אין תשובות. אני יכול... אתם בקואליציה. את צודקת. אז אולי אתם בקואליציה. איפה התשובות של שר האוצר, של שר הבריאות? את צודקת. לי היה עימות מילולי עם שר האוצר בוועדת כספים, כחבר בוועדת כספים. על מה ביקשנו הסתייגויות לחוק משק המדינה, שבסופו של דבר אנחנו רואים אחד לאחד שההסתייגויות שלנו צריכים להיות. אמר לכם, תתמכו, אתם בקואליציה. אבל מה? אז מה יוצא לנו מזה? אנחנו באים ונלחמים, ואני חושב שהפעם צריך להיות, לא יכול להיות שעיר שמוציאים עליה סגר, חייב מראש לדעת גם מה הפיצוי לאותם בעלי עסקים. על שבוע הוא לא יכול ללכת לחתום, העובדים שלו לא יכולים לחתום אבטלה, לא יכולים לצאת לחל"ת, הוא מפסיד, הוא ממשיך לשלם ארנונה. מה קורה פה? אתה רוצה אותי סגר? כבר מעכשיו תקבע מה יהיה בעיר שיצא עליה סגר, בשכונה שיצא עליה סגר, גם מבחינה כלכלית, לא רק מבחינה בריאותית, וכבר תכין את המלוניות. אתה הרי יודע שיש לך שם 300 חולים ו-200 חולים. תכין מלוניות. הציבור רוצה לצאת למלוניות. הוא רוצה להיות בריא. הוא לא רוצה להדביק את השני. אנחנו חיים בצפיפות. הם רוצים להיות ביחד עם כולם, להמשיך לחיות ביחד עם כולם. ברור. תודה, חבר הכנסת ינון אזולאי. יש ערב הפגנה. ממשיכים עם המחאות. אני לא יודע, זה אני שמעתי מהלל. כן, כן, אוקיי. אני לא תכננתי אותה. ברור. תודה רבה שהגעת אלינו. ללפן, המילה שלך רצית לסיום? כן, קודם כל, חבר הכנסת בוסו פנה למחש בכדי שיבדקו האם להדיח את השוטר, ומנגד, כמובן, משטרת ישראל מבקשת להאריך מעצר, אז באמת מעניין לראות איך מחש יכריע. מחש זה מחלקה לחיפוי שוטרים, אתם יודעים. לחיפוי, ואם יורשה לי רק לך, חבר הכנסת... אתה אומר את זה בתור חבר הכנסת, אני בתור ציבור בוכה. אנחנו בוכים.
כן? אני בוכה איתכם ביחד. ויש, הנה, אז בואו, יש גם שר שקוראים לו גדי יברקן, הוא רוצה להקים ועדת חקירה למח"ש, מי שמטרפד את זה זה שר המשפטים ניסנקורן. אני פניתי לשר המשפטים גם בנדון הזה, ואמרתי לו שלא יכול להיות שניצבים במשטרה, שלושה ניצבים, הם אלה שמנהלים את מח"ש, צריך לעשות שם סדר. הוא הבטיח שיש שם סדר, אני מאוד מקווה שבאמת שר המשפטים יעשה את זה, ועדת חקירה או כל דבר אחר, שיש שם אחת ולתמיד סדר, שכשאזרח בא להגיש תלונה, הוא יודע שהוא בא להגיש במקום אמיתי, שלא מסתכל ופוזל לעבר השכן שלו, השוטר מאתמול. רציתי רק להגיד משפט לחבר הכנסת אזולאי. אתם בקואליציה, אתם לא באופוזיציה. תסתכל איך כחול לבן עמדו על רגליהם האחוריות, כאשר העזו לעשות איזושהי ועדת בדיקה לשופטי בגץ. זה הציבור שלכם. אני עכשיו הייתי לפני חצי שעה איתם ברחוב, באמת כואב להם, באמת יש שם מצוקה אמיתית. אתם, לא רק שאתם יכולים להפיל את הממשלה, אתם גם יכולים להשביע הממשלה החדשה עם 16 מנדטים שלכם, ואני חושב שבשביל זה נבחרתם. אל תפחדו לפעול בשביל האוכלוסייה ששמה את הפתק שלכם בקלפי. נבחרנו לפעול למען האוכלוסייה, למען כלל הציבור, לא נבחרנו להפיל ולהקים ממשלה, נבחרנו לעשות הכל, ואנחנו נעשה את הכל, ואני אומר לך שהמנגינה תתחיל להשתנות. אבל אתה נשמע חסר אונים. הגיע הזמן שהמנגינה תתחיל להשתנות. אתה חבר כנסת בקואליציה. אני מסכים איתך. אתם נשמעים חסרי אונים, על מה? אני מסכים איתך ב-100%. אתם יושבים בוועדות, יש לכם שרים, תפעלו. ואני אומר לך שאני חושב שבימים האחרונים הייתה תפנית ומתחילה תפנית שגם שלנו בתוך הממשלה זה לא מה שהציבור שלך חושב. צריך להגיד, השרים החרדים הם גם ליצמן וגם דרי וגם מסרבים להתראיין. גפני, הם אנשים מאוד חזקים בתוך הקואליציה. נכון. ואני אומרת את זה לזכותם. כן. אני דבר שהוא מאוד מטריד אותי ברמה החברתית זה הפספוס הזדמנויות. הרי בסוף הקורונה גם נותן הזדמנות לכולם להשתדרג. מערכת החינוך למדה לעבוד עם זום, זה פעם, היה פעם כן. מדע בדיוני, ואפילו רופאים, אתה יכול היום להוציא כל כך הרבה אישורים לקניית רופאות דרך אפליקציות שונות, משהו שפעם לא היה. ואני מרגיש שבתקופה האחרונה, כאילו הגיעו לאיזשהו מיצוי, לא מצליחים להסיק מסקנות. לגבי העצמאים, הרי נתניהו תמיד דיבר על האישר הזה, ולא מצליחים כרגע לשדרג את המעמד של העצמאים. תקשיב, וכרגע לגבי החרדים, אני חושב שזאת הזדמנות פז, שהשר לביטחון פנים יכול לבוא ולקרב דווקא את הקשר עם האוכלוסייה החרדית. הפספוס לגבי, פה הוא כל כך מטריד. לגבי התוכנית הכלכלית ודברים כלכליים, אנחנו נעסוק בשעה הבאה בהרחבה ארץ צדוק, כי יהיה פה, אנחנו ניתן על זה באמת, כי יש פה המון דברים לומר, גם על אגף התקציבים באוצר, וגם אנחנו כן. נעסוק בזה ברחבה. לגבי זהות שר הביטחון פנים, לא בטוח שהזהות חשובה. לא, ממש לא. שר ביטחון פנים, אין לו כל כך נגיעה בשוטרי השטח, הוא לא יכול לנהל את העניינים. כן ולא. וזה בגלל ההפרדה וכו'. כן ולא, כי בסוף, הרי בסוף הנבחר הציבור, אתה רוצה לראות אותו, ואם כן ניכנס פה לסוגיה האישית, אז ברור שאמיר אוחנה הוא בים שמאוד מבין את הצורך של הציבור ברור. לראות, ואני כן אבל מזכירים עם הלל, שיש גם ציפייה, אגב, מהמגזר החילוני גם, לראות הרבה יותר סכין בין השיניים לחבורה הזאת של החרדים, כי מה שעושים לחרדים, זה תשמע, זה משטרה פחדנית, הם לא היו עושים את זה במגזר הערבי, והם לא היו עושים את זה על השבט הלבן בצפון תל אביב, הם פשוט לא היו עושים את זה, וזה מכאיב וזה מעצבן, ואנחנו רוצים לראות תוצאות. טוב, בוא ניתן לתומר גם לדבר. שני משפטים רק, א', אני לא בטוח שלא עושים את זה במגזר הערבי, הם עושים שם דברים איומים לא פחות. אני רוצה לראות. אבל מילת הכסף שאתה אומר פה היא שקיפות, ואני חושב שברגע, שאמרתם נכון שניכם, ברגע שיהיו נתונים קשיחים שחלים על כולם, אז אנחנו לא נראה או לפחות נקבל בהבנה יותר את הדברים האלה. זה אחד, שניים, אני מתחבר למה שמתן אמר. אני חושב שאחד ההישגים המדהימים של הגל הראשון, מבחינתי היה לראות חיילי צהל בבני ברק, ושילד רואה חייל צהל ופתאום הוא לא חרדק וכל הדברים שחלילה הם למדים. ואני רק רוצה משהו קטן. שבוע שעבר הייתה מסיבה ברעננה. במסיבה הזו נדבקו 40-50 איש, אחר כך הלכו והפיצו את זה החוצה. סיום תיכון. סיום תיכון. העלו לשידור את ראש עיריית רעננה. והנה הציבור כביכול שאני מגיע ממנו. ומה הוא אומר שם? אבל אלה חבר'ה טובים, הלכו להיות טייסים וקצינים. וזה עצוב לי וזה כואב לי, וזה נקודה שבה התקשורת מפספסת, וזו נקודה שבה, הנה, יש פה איזושהי הבחנה שלא צריכה להיות יותר. ואני חושב שאם היינו שומעים על מסיבה שהייתה בישיבה כזו או אחרת, ושם היו 50 או 60, וזה דבר שאנחנו צריכים לעקור מתוך הציבור שלנו, החברה שלנו, מסיבה אצל שר הבריאות בוודאי. ואני חושב, ואני מצטרף לדברים, שאתם צריכים לדרוש דבר אחד ויחיד, לא להפיל ממשלות, אתם צריכים לדרוש שקיפות. יש לכם את הכוח, אני לא רומז לדברים כאלה ואחרים, אבל ברגע שיהיו נתונים קשיחים, נדע למה סוגרים פה ולא סוגרים שם, וצריך גם להיות אגונים ולומר שבני ברק היא העיר הצפופה ביותר במדינת ישראל, ואני יכול להבין דברים כאלה. יש פה אורח חיים אחר. נכון. סביר חבר הכנסת, עשרה אנשים שחיים בשלושה חדרים. זה מייצר דברים שצריך התייחסות אחרת. משרד הבריאות
בגלל גם האנשים, הבעלי התפקידים התחלפו, כולם התחלפו, גם המנכ״ל, גם פרופסור זלצקי התפטרה, זה מייצר רצון לעשות את הדברים אחרת, ושם כאילו, אתה יודע, עובדים בשבלונות, אטימות, לא מבינים את המטריה. ככה זה נראה. חבר הכנסת ינון אזולאי, תודה רבה, ליל ביטון רוזן, תודה רבה. אנחנו יוצאים לפרסומות קצרות, מיד חוזרים. חזרנו אליכם, מחאת העובדות הסוציאליות נמשכת גם היום מוקדי הפגנה ברחבי הארץ. מצטרפת אלינו מיכל גומל, יושב ראש מחוז ירושלים באיגוד העובדים הסוציאליים. שלום. שלום רב. הפגנתם היום בכל הארץ, המחאה נמשכת. דיברתם עם שר האוצר והשיחות, צריך להגיד, התפוצצו. לא, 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 לא. לא, אוקיי. לא דיברנו עם שר האוצר, שר האוצר עדיין לא הטריח את עצמו לשבת ולדבר. הוא כנראה מדבר עם עצמו, שלח פקידים נורא נחמדים, שכבר שומעים את טענותינו במשך שנה וחצי, כמעט שנתיים, מהנהנים, מחייכים, ולא עושים שום דבר. הפרסומים בתקשורת זה שהיה שיחות עם שר האוצר וזה התפוצץ. זה לא נכון. לא, היו שיחות עם פקידים. פקידי משרד האוצר. כן. את יודעת להגיד לי מי? אחד מהסגנים של הממונה על השכר באוצר. זה בעיקר לא משנה. מי שצריך פה לקחת אחריות זה הנהגת המדינה. שר האוצר בכבודו ובעצמו צריך להתערב בסכסוך הזה. לא ייתכן שאנחנו שובתות כבר כמעט שבוע, והצעות שמציעים לנו הן מעליבות, הן לא קשורות לחיים. אני יכולה לספר, שר האוצר סיפר את זה בעצמו בפגישת העיתונות אתמול, הוא הציע לנו להגדיל את אחוזי המשרה של עובדות סוציאליות בחלקיות משרה. אמרה לו אחת העובדות, אמרה לצוות המסע ומתן מולנו, זה מגוחך, אני משלמת לבייביסיטר יותר ממה שאני מקבלת לשעה, אז שאני אעבוד עוד באותו שכר בדיוק, בשביל מה? איך אני אעשה את זה? אנשים, עובדים סוציאליים ועובדות סוציאליות נוטשות את המקצוע הזה. חסרות לנו 1,000 עובדות ברחבי הארץ בשירותי הליבה, ואף אחד לא אכפת לו, כשבמקביל, בעקבות משבר הקורונה, שאנחנו מאוד רוצות ויכולות לטפל בו, עולים, המקרים שמגיעים אלינו עולים פי 5. אין אפשרות לעשות את זה. יש עלייה בפניות בתקופת הקורונה, ואין מי שיטפל כרגע. נכון. וצריך להגיד, זה הציבור החלש ביותר במדינת ישראל, שפשוט הוזנח. אני מדברת על מי שזקוק לכם לשירות הרווחה. אני רוצה רגע להעביר, זה לא רק הציבור הכי חלש. עם מיליון מובטלים ששייכים לכל קצוות האוכלוסייה בארץ, אל מי הם יבואו כשיגמרו להם דמי אבטלה? אל מי הם באים כבר עכשיו בניסיונות אובדנים שעולים בגלל שהם לא מסוגלים להביא לחם הביתה? זה לא רק האומללים והמסכנים והשקופים, זה כולנו, זה כל אחת. מי מטפל באותה חולת קורונה שעכשיו מרגישה אשמה על זה שהיא מדביקה את כל הקהילה שלה? זה אנחנו, העובדים הסוציאליים. זה לא קשור לעניים, זה לא קשור לשקופים, זה לא קשור למוחלשים. כל החברה הישראלית זקוקה לנו היום, ואנחנו לא יכולות לתת שירות כל עוד המצב כמו שהוא היום. ספרי לנו מה קרה אתמול בערב, והפגנה מול השר ישראל כץ. כמה עובדות ועובדים סוציאליים נורא רצו לקרוא לשר ישראל כץ, לשבת ולדבר איתנו. הוא לא מתייחס אליכם, צריך להגיד. הוא לא מתייחס אליכם. הגענו אליו הביתה, לכפר אחים, הוא לא מתייחס. הוא לא שם את כובד משקלו כמו שהוא יכול ויודע לעשות. אז כמה עובדות באו וביקשו ממנו, כשהוא נכנס לאולפן, פגוש את העיתונות, לבקש ממנו שידבר איתנו. משום מה, 16 עובדות ועובדים סוציאליים עוקבו לחקירה. למה? אני לא יודעת. משטרת ישראל מעכבת עובדים סוציאליים שמבקשים לדבר עם שר האוצר. נכון. אתם שמעתם על זה? אתם שמעתם על זה? אני לא שמעתי על זה. פעם שנה שאני שומע על זה. שערורייה שאין לתאר. שערורייה שאין לתאר. עובדים סוציאליים. אנשים רעבים. עזבי אותך עובדים סוציאליים. זה לא קשור מהאנשים האלה. המשטרה שלנו בחודשים האחרונים, זה יכול להיות מפגינים פה, זה יכול להיות החרדים ששמענו לפני רגע, זה אגב מפגינים ערבים, זה יכול להיות... זה, אתה כאילו... זה לא משנה עובדים סוציאליים. עולם מקביל. וזה מטורף. משטרת ישראל, תגלו טיפה רגישות, מדובר בעובדים סוציאליים שנמצאים בשביתה. זה גם נבחר הציבור, ורוצים תשובות מהשר. דווקא פה זה לא רק המשטרה. נבחר הציבור צריך להיות גם קשוב. חד משמעית. כאילו, לא, אחרי... אני לא רוצה לשים את המוקד על המשטרה, אני מצטערת, המשטרה עושה את עבודתה. זה לא עבודתה. אני איתך בעניין הזה, אני לא בעד לנגח שוטרי שטח, זו לא עבודתה של המשטרה, היא צריכה להיות קשובה. ואני לא רוצה... מה נבחר הציבור? אני לא רוצה שאת תיקלי לשיח הזה. משהו על השר כץ שיכול... באמת, אני חושב שעוד לא הפנים שהוא במשרד האוצר. הוא לא הפנים כלום. לצאת, לדבר איתכן, הוא יכול לצאת הכי גדול בעולם. פשוט לצאת החוצה ולדבר ולשמוע את המשטרה. אבל שנייה, אני לא רוצה להכניס אותה לשיח על המשטרה. את רצית להגיד על
שר האוצר. אני רוצה להגיד שוב, ששר האוצר, כמו שנאמר פה על ידי המכובדים, שר האוצר צריך לקחת את האחריות על המשבר הזה. לא ייתכן שבמשך למעלה משנה וחצי אנחנו מטריעות. כבר התחלנו את המאבק הזה לפני יותר משנה וחצי, ואנחנו מטריעות שיש מחסור בעובדים, ואנחנו מטריעות על תנאי השכר. אבל זה היה גם לפני הקורונה. נכון, עוד לפני הקורונה. עכשיו, מה קורה בקורונה? במקום 750 עובדים שחסרים, חסרים לנו עכשיו 1,000 עובדות ועובדים סוציאליים בכל הארץ, עם פי 5 פניות. אומרת לי מנהלת מרכז מניעת אלימות במשפחה פה בירושלים, אומרת לי, מיכל, יש לי עלייה של פי 5 בפניות. אין לי עוד, אפילו לא רבע תקן, אין לי עובדים, אנחנו לא יודעים איך נגיע לכולם. גם זה, אפרופו, פספוס הזדמנויות, הרי אפשר פה לגייס בינתיים סטודנטים שיעזרו, שיעשו. אז נניח שלקופת המדינה אין כרגע בשביל להיות משכורות. נניח, ואני חושב שיש. מתי? אבל בינתיים מי שצריך לעזור. הם לא רוצים לבוא לעבוד בזה, כי הם הולכים לעבוד במלצרות ומקבלים יותר כסף. מתי המדינה תפנים שצריך להשקיע בעובדים הסוציאליים ובעובדי ההוראה? בפרח ובהתנדבויות יש קהל להביא. פרח והתנדבויות זה לא עבודה סוציאלית. עבודה סוציאלית זה משהו שאנחנו כציבור אקדמאי, 60% מאיתנו עם תואר שני, לטפל באנשים שנפגעו מעל עימות במשפחה, אי אפשר שסטודנט יעשה. אוקיי, טוב, אתם ממשיכים במחאה, נכון, יהיו מחאות בכל הארץ, וצריך להגיד, אין כרגע שיחות עם שר האוצר. לא קיים, לא קיים, לא על הפרק. לא. טוב, תודה. אנחנו, תובנות שלכם בעניין הזה? יש גם עובדים סוציאליים והרבה, אני שמעתי אותך הרבה, אולי בטעות, כן, אמרת, עובדים ועובדות סוציאליים, נכון. אני מכיר גם כמה עובדים סוציאליים. עובדה מאוד מאוד קשה. אבל היה באמת לומר על הסיפור הזה, אני חושב שזה, שר האוצר עדיין לא הבין שהוא נכנס למשרד אחר לחלוטין, עם ציפיות אחרות לחלוטין, ועם יחסי אנוש אחרים. ועם משבר כלכלי שלא היה כדוגמתו. ועם משבר כלכלי, זה בוודאי, זה בוודאי. הכישלונות נערמים, צריך להגיד. זה מצער. הכישלונות נערמים, לצערי, תראה, עצם העובדה שנתניהו, ראש הממשלה נתניהו, יצא ביום חמישי להיות חלק ממסיבת העיתונאים, הוא לוקח את התוכנית הכלכלית על הגב שלו. זה תעודת עניות לשר האוצר, זה אמירה של כישלון. אני לא אוהב את המילה כישלון. מה זה משפיל? אנחנו עדיין... תקשיב טוב, תומר, אנחנו מדברים פה כל יום בשידור על כספים שלא עוברים. רגע, אבל זה גם שיקול דעת. יש הנחיות של שר, הכספים לא עוברים. אבל לא רק, תראי, בסוף, אבל כולם נבחנים פה כולל החברה. אני לא אוהב את המילה כישלון, אני חושב שבאמצע קרב, ויש כרגע מלחמה גדולה, אז פה אתה מפסיד, פה אתה מנצח. אני לא אוהב את המילה כישלון, לא צריך ישר להרים דגל לבן. כן. יש עוד מאבק, המחאות הן חשובות כי זה מרים את הווליום, והנה שם תנועות הנוער מפגינות, ואני בעד. כן. צריך לשים לב, אבל נבחרי הציבור חייבים לגלות אובר רגישות ואובר קשב, ומשטרת ישראל הרבה יותר אומץ וגם קשב, וזה פשוט יכול לפעור את הסולידריות החברתית של מדינת ישראל, זה מאוד מסוכן. תראה, שר האוצר, אמנם מחאת העובדות הסוציאליות, זה לא היה נכלל בסיפור, ואני אגב מצדיקה את המחאה הזאת, אבל שר האוצר היה יכול למנוע את כל מה שקורה עכשיו עם העצמאים, כבר לפני חודש, לפני שלושה שבועות חודש, כי היו תוכניות מאוד סדורות שניתנו למשרד האוצר, והם נעצרו במשרד האוצר. עכשיו, לא אני אמרתי, שר האוצר אמר את זה. 5 מיליארד שהיו אמורים לעבור לעצמאים, עברו 1.6 מיליארד, הוא אמר את זה ברעיון בגלת. כן, נו. הנה, אבל המאבק... הוא יכל למנוע את זה. אבל נכון, עכשיו, המאבק ברגולציה, זה בדיוק הזדמנויות. זה הזמן לכסח ברגולציה, וזה הזמן לכסח בכל מה שצריך להקל על הדברים, להקל על הבירוקרטיה. נכון. להפיל את הבירוקרטיה. הקורונה זה הזדמנות לחסל בירוקרטיה. הוא היה צריך להפוך שולחן באגף התקציבים, והוא לא עשה את זה. והוא לא עשה את זה. אני קורא ביום שישי האחרון שראש הממשלה מזמן את ניר ברקת אליו כדי שייתן לו איזושהי תוכנית כלכלית. לא, זה בסדר, אבל הוא גם דיבר עם משה כחלון. זה בסדר לדבר עם אנשים. אתה לא נותן לו גב, ושר האוצר שלך בינתיים, לא, הוא עושה את כל הטעויות האפשריות. 100%. תומר. אבל תן לו גב. תנסה לסייע לו. כששר האוצר, נתנו לו חודש ימי חסד. חודש ימי חסד בתקופת, אנחנו במלחמה. אנחנו במלחמה. אבל זה כל הממשלה בתקופה הזאת, היא לא מתפקדת יותר מדי. בתקופה כזאת, אתה אומר לשר האוצר, טוס קדימה, תתחיל להוציא תקציבים. תגיד לו, נכון, ואני נותן לך גב, אבל הוא לא עושה. היה החלטה, ישבו, היה החלטה שעד סוף יוני יצא 31, כ-31 מיליארד, כמעט 31 מיליארד. יצאו 16 מיליארד, 14.6 מיליארד נשארו בקופת האוצר. למה? למה שר האוצר? מה אתה רוצה, שראש הממשלה ילך לדבר עם כל פקיד באגף התקציבים? לא, אני רוצה שתיקח את השר שלך ותגיד לו רוץ קדימה, ואני רוצה להגיד יותר מזה. משרד האוצר, פקידי האוצר עושים, לצערי אף, גם הם עדיין לא הפכו דיסקט. הם עושים עדיין את מה שהם רגילים לעשות, שזה להחזיק את הקופה. אגב, זה התפקיד שלהם, אין לי תלונה, אבל כמו שאת אומרת, אנחנו במצב חירום. אגב, במדינה שאמורה לדעת לתפקד במצבי חירום, הייתה עכשיו לא עלינו איזושהי מלחמה בצפון או אירוע ברצועת עזה, היינו כנראה יודעים יפה מאוד לפצות
עסקים ולעשות מה שאנחנו יודעים לעשות, אני לא... אבל זה בקנה מידה... לא משנים פה את הדיסקט להבין שאנחנו לא במשבר בריאותי, אנחנו במשבר חירום לאומי, ומי שצריך לטפל, אגב, חלק מהבעיה, זה אותן עובדות סוציאליות ועובדים סוציאליים, שאמורים להיות חלק מהמאמץ המלחמתי, נקרא לזה, וזורקים גם אותם... לא יכול להיות שהשר לא ימצא חצי שעה בפגישת עבודה. לא יכול להיות, זה לא הגיוני. לא הגיוני. מיכל גומל, יושב ראש מחוז ירושלים באיגוד העובדים הסוציאליים, תודה רבה שהיית איתן. תהיו חזקות. נמשיך לעקוב אגב. חברים, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות ומיד חוזרים. חזרנו אליכם, נפרדנו במהלך הפקה פרסומות מתומר נאור, וארז צדק מצטרף אלינו. כן, אהלן. מה נשמע? אחר צהריים טובים מעולה. דברים זזים בכלכלה, מחאות, נתניהו מוציא תוכנית כלכלית, נדבר על הכל. כן, דברים זזים, לא יודע אם דברים זזים, אבל בסדר, בסדר. נשתעל. בואו נראה את הדברים, קודם כל ציוץ של חברת הכנסת איילת שקד. המחאה ערב היא מחאה של הסאונדמן, של המוסכניק, של המסעדן, של בעל העולם אירועים ושל סוכנת הנסיעות. מחאה אותנטית וכואבת, במה לכל אלפי סיפורים כואבים של אלה שמפעל חייהם קרס בן לילה. נדבר על התיאוריה הזאת, בסדר? אבל אני, בגלל הסייפה, הדברים חשובים. המגזר הציבורי צריך לשאת בנטל, הממשלה חייבת לקצץ במגזר הציבורי השמן ולעזור למגזר הפרטי הרעב. אנחנו אומרים את זה כל שידור פה. בסדר? לטובתנו נגיד. בוא נראה... היא אופוזיציה? אז היא צריכה... אפשר להגיב? עוד רגע, נראה את שלי חיימוביץ' מגיבה לה. שלי חיימוביץ' חברת הכנסת לשעבר. בדיוק ככה מסכסכים איש ברעהו, קבוצה ברעותה. במקום לייצר גל אמיתי של מחאה משותפת וצודקת, איזו תמונה מסולפת ומסיתה, כאילו צוותי הרפואה, מגזר ציבורי שמן, עובדות סוציאליות, קנה עליהם הסיבה להתעללות בעצמאים. כל מביך ומנותק, הרי לא נשאר היום כלכלן אחד שמתנגד להרחבת תקציבית. גם אין כלכלן אחד, אף פעם לא היה כלכלן אחד שהתנגד להרחבת המגזר הציבורי. תעשה לי סדר, מדברת האלה שקד על המגזר הציבורי השמן, על מקבלי הפנסיות התקציביות, על האנשים שמקבלים משכורות של 130 אלף, ועונה לה חברת הכנסת לשעבר יחימוביץ' על עובדי הסוציאליים ועל עובדי ההוראה, לא יודעת, נתתי עובדי ההוראה, אבל... כן, כן. מה הקשר? שמן מים, מה הקשר? שלי יחימוביץ' מדברת שטויות, זה לא חדש. טוב שהיא כבר לא מדברת אותם בכנסת, הבעיה שהיא עדיין מדברת אותם בתקשורת. הייתי רוצה שתדבר אותם רק בטוויטר, אבל אין מה לעשות. זה לא בשליטתנו בעיקר. אבל תראי, הרי כל משבר הוא הזדמנות. עכשיו, אם אנחנו נפתור את המשבר, נעבור את המשבר הזה בזה שנזרים כספים, ותכף נדבר על זה, כי זה גם בעייתי, אבל לא נשתמש במשבר כהזדמנות, לא נטפל במגזר העסקי, במגזר הציבורי, סליחה, עסקי, במגזר הציבורי באמת, לא נרזה אותו, לא נייעל אותו, אז הפסדנו את המשבר הזה, הוא סתם עבר בלי שום תועלת, זה הכל. כן, גם וגם, כלומר, גם צריך להקל, לנצל את הקורונה, להפחתת בירוקרטיה ורגולציה על העצמאים, וגם כמובן את איש השמן לעשות לו קצת דיאטה, ולגבי אלת שקד, ושוב אני אומר את זה לגבי המחאה של אתמול, בסדר, באופוזיציה אתה יורק כל הזמן, וזאת די נפילה, מה שהיה אתמול זה שוב בעיניי זה גורמי לחץ ואינטרסים פוליטיים שמנסים להתלבש על מחאה אותנטית וצודקת, ואני אוהב את זה. בואו, זה לא, זה מעט מאוד מזה היה מחאה אותנטית וצודקת. נכון. אני חייב להגיד לכם, וזה יש נזק... שמה הפגנה של שמאל, וכל האנשים שהיו שם, אבל זה נזק וניסו חמור. וגם הצליחו, שים לב, ניסו וגם הצליחו להפוך את ההפגנה הזאת, להפוך, לא את ההפגנה, סליחה, להפוך את, את משבר הקורונה לעניין של ימין ושמאל. כן, עם הקראימיניסט. הם האנשים שעושים הכי הרבה נזק במשבר הזה. חבר'ה, בן דרור ימיני ממתין לנו. שלום, בן דרור ימיני, עיתונאי ידיעות אחרונות. שלום, שלום. אני פונה אליך בקשר לדברים שפרסמת בסוף השבוע, בעניין התביעה, בעניין הסרט ג'נין ג'נין. לא תם העניין הזה. לא, לא תם ולא. זה סאגה שנמשכת מאז 2002. כדאי לספר את הסיפור למי שלא קרא את המאמר שלי, שזה בעצם כל הסיפור הזה התחיל עם סרט מופרך לחלוטין, שכל כולו עלילה, סרט שמציג את חיילי צהל כחיילים נאצים. למרות שמה שקרה בג'נין, כל מי שיודע מה שקרה שם בקרב, הרבה מאוד חיילי צהל נהרגו, דווקא בגלל זהירות יתר. שר הביטחון הזה היה פואד בן אליעזר. אגב, עוד משהו שכדאי להזכיר, הוא סירב אז להפציץ את המחנה מהאוויר כדי למנוע פגיעות בחיי אדם. כמות הנפגעים שהיו חפים מפשע שואפת לאפס באותו קרב, 26 חיילי צהל נהרגו, 46 נדמה לי, משהו כזה, פלסטינים, כמעט כולם או כולם היו מחבלים,
קרב קשה, קרב היום ונורא. עכשיו, מה שקרה זה פשוט שמוחמד בקר עשה סרט. עכשיו, מי יזכור את, את מה שקרה באמת, ומי יזכור את מה שקרה דרך הסרט? אני מתאר לעצמי שכמו הרבה מאוד דברים, יש הרבה מאוד אנשים שלא קראו מילה אחת על השואה, אבל הם ראו את החיים יפים של איך קוראים לבמאי האיטלקי ההוא. כן, כן, כן. זאת אומרת, כאילו, אנחנו, זה מה שישאר בתודעה, וזה היום, וזה נורא. עכשיו, אפשר למנוע את הצרה הצורה הזאת, אפשר למנוע את הינדוס התודעה ואת הינדוס הזיכרון. על ידי זה, בין השאר, לא האמצעי היחידי, אבל בין השאר, על ידי זה שהיועץ המשפטי היה מצטרף, וגורם לכך שבעצם הסרט הזה היה נפסל על ידי ערכאה משפטית. זה היה צריך לקרות, זה היה חייב לקרות. עכשיו, בניגוד לדברים אחרים, כדאי גם לומר שאין פה שום מאבק בין ימין לשמאל. ברור. זה מה שמאוד מעניין. אין, יש פה קונצנזוס שלם, שכולל גם את אהרון ברק ואת יאיר גולן ואת א' ב' יהושע ואת עמוס עוז, זכרו לברכה, שכולם התייצבו לצד הלוחמים. לצד הלוחמים. אבל הנה היועץ המשפטי, לא כולם אגב, אבל היועץ המשפטי הנוכחי, איזשהו רפיון שרירים שמאוד מרגיז את הלוחמים, כי סוף כל סוף הוא התייצב בבית המשפט. לפי התקנות שלו עצמו, של הפרקליטות, הוא היה אמור להגיש את חוות דעתו, אבל כלום, הוא לא עושה שום דבר, והוא ממתין בעצם להגשת הסיכומים, ורק אחר כך הוא יגיש את עמדתו. הנציג שלו שומר על שתיקה בעצם. אכן כן, שומר על שתיקה, וזה גורם באמת לזעם אצל הלוחמים. אלה שרוצים, מה הם רוצים בסך הכל? הם רוצים שמה שישאר בעצם היסטורית לא יהיה הסיפור של מוחמד בקרי, אבל זה מה שעלול לקרות. כן. אגב, גם קהילות יהודיות בארצות הברית, וזה ידע אישי, מקרינות את הסרט בשם, אתם יודעים, הפלורליזם והתקינות הפוליטית וכל מיני דברים כאלה. זה מה שעכשיו, אלה שרואים את הסרט לא מקבלים אזהרה לפני זה, להפך, אתם יודעים מה הם מקבלים? הם מקבלים מידע שאומר, הוגשו תביעות נגד הסרט, כולן נדחו על ידי בתי המשפט. דיבה. עכשיו, ודאי, תהיה דיבה. דיבה. והנה אנחנו בפני מצב שבו בעצם, מה שינצח במבט ההיסטורי, זאת העלילה, ומי שיפסיד, אלה הלוחמים, מי שיפסיד, זו מדינת ישראל. עוד סיפור עלילה שיהפוך נרטיב הפלסטיני, אנחנו מכירים הרי את המושגים האלה. כן. כשאומרים נרטיב, אנחנו יודעים בדיוק על מה מדובר. עכשיו צריך להגיד שהיועץ המשפטי הקודם ויינשטיין כתב שהסרט מהווה עלילת שקר שהופקה בכוונת מכוון, כך עולה מתחקרי צה"ל, כך עולה מקביעות בית המשפט המחוזי ובית המשפט העליון. כלומר, ויינשטיין התייחס. נכון, נכון. התייחס, אבל זה היה במסגרת זה שהוא אמר להם בסופו של דבר שלא, הוא לא מצטרף לתביעה. הסעיף, אני לא רוצה להיכנס משפטי, סעיף 4 לחוק איסור לשון הרע. אומר שהיועץ המשפטי יכול להצטרף, ואז התביעה יכולה להיות בשם חבר בני אדם. אי אפשר להגיש תביעה בשם חבר בני אדם, אלא אם כן היועץ המשפטי מצטרף. כן. עד היום אף יועץ המשפטי לא הצטרף. היועץ המשפטי הצטרף כצעד, דבר שהוא עושה אגב בהרבה מאוד הליכים, בהליך הספציפי הזה של התביעה האישית של סגן אלוף ניסים מנגני, אני מקווה שאני מבטא את השם שלו נכון, אבל הצטרף ושתק. אני מאוד מקווה שחוות הדעת שלו תוגש בקרוב, באופן שאולי בכל זאת זה משהו. אף אחד, אגב, לאף אחד אין מושג איך המשפט הולך להסתיים. נחכה ונראה. בן דרור ימיני, תודה רבה על הדברים האלה, חשוב מאוד, תודה. תודה ונקווה לטוב. בעזרת השם. אפשר להגיב? כן, בטח שאפשר. אז קודם כל נעשה סדר בנוגע לג'נין, ג'נין לסרט. כן. מי שמימן את הסרט הזה היה משרד התעמולה הפלסטיני, יאסר עבד רבו. הוא בן אדם שחיפש, מפיק ישראלי, לעשות סרט תעמולה בנוגע לג'נין, ג'נין. כן. הוא בן אדם, הוא לא סתם בחר את מוחמד בכרי. והדבר השני שצריך לשים לב, למה עד עכשיו הסאגה הזאת, איך זה ככה נדחה מבית משפט לבית משפט? כי הקבוצת המילואימניקים שטבעו את מוחמד בכרי, לא ראו אותם בסרט. ולמרות שהשופטים הודו שמדובר בשקרים, הודו שמדובר בסילופים, אז נדחו העתירות, ורק עכשיו באמת הצליחו למצוא סגן אלוף שלרגע רואים אותו, ואז זה טיפה שינה את התמונה. אבל זה לא נדחה כי לא מצאו בסרט שקרים, אלה שקרים בוטים, וזה סרט תעמולה פר אקסלנס שהאויב
האויב של, של ישראל, כן? הרשות הפלסטינית, הם מימנו את הסרט. אז בוא נגיד עוד דבר, מי שהפיק את הסרט יעד סמודי, הוא נהרג לאחר שהסרט פורסם, לדעתי משהו כמו חודשיים לאחר מכן, הוא נהרג בפרעות שהיה עם נגד חיילי צהל. בבית שלו נמצאו 30 מטעני חבלה. בחרי הקדיש לו, מחבל לגמרי, בחרי הקדיש לו את הסרט. כן? על זה אנחנו מדברים, וגם הרמטכ"ל התבטא בשבוע שעבר ואמר ככה, אסור שחופש הביטוי יאפשר את חופש הביזוי. כנראה שזה גם מיוחס לעניין הזה, כי מנדלבליט, הנציג של מנדלבליט, שותק. פשוט שותק, ולמה? ולא ברור לי ולמה? למה. אני אסביר לך למה, כן, פשוט, כן. אני אסביר לך למה. זה אחד מאותם נזקים של השחיתות לכאורה, כשמנדלבליט מסתתר מאחורי צו איסור פרסום. הוא צריך לשרת את אותם אנשים שלוחצים על כפתור של צו איסור הפרסום הזה. זה הכל. מנדלבליט יודע, אם הוא יחליט החלטות שהחבר'ה שם לא אוהבים, אז הם יחשפו את הקלטות, ויחשפו את מה שהיה בפרשת הרפז, ואז מנדלבליט אולי ילך לכלא. אבל לא סתם אמר, לא סתם בן דרור אמר, זה לא עניין של ימין ושמאל. יאיר גולן עומד לצד הלוחמים, הוא גם היה לדעתי הפעם בדיונים שלהם. זה לא עניין של ימין ושמאל, זה עניין, תראי, מי ש... רוצה להשאיר את הסרט בצורה כזו, אלה אותם אנשים שרוצים את מדינת כל אזרחיה, זה הכל קשור אחד בשנים, רוצים את מדינת כל אזרחיה, רוצים פה שתי מדינות, לא רוצים מדינה יהודית, לא רוצים את האלמנטים היהודים, זה הכל קשור אחד בשני, ומנדלבליט שבוי שלהם, למה? כי הוא מסתתר מאחורי צו איסור פרסום, והוא מסתתר מאחורי פרשת הרפז, והוא מפחד שברגע שהוא לא ישרת את אותם אנשים, שזאת האג'נדה שלהם, הם יחשפו הכל. מנדלבליט צריך ללכת הביתה, נעקוב אחרי הוא לא יכול הזה. לפעול באופן עצמאי, זה הכל. צריך להגיד שזה סיפור מאוד מעניין בעניין מנדלבליט והשתיקה המאוד מוזרה של משרד היועץ המשפטי לממשלה, והיחיד שפרסם על זה, כפי שאני ראיתי, ואני דווקא מעמיקה בנושאים האלה, זה בן דרור ימיני. אני לא רואה סיבה אחרת, אבל... שלום חנן אמיור ועורך דין מיכל דבורי. שלום. מה קורה, חברים? שלום. קרן וקסנר. כן. תחקיר אתמול, תחקיר אתמול, תחקיר, אני לא יודעת. תחקיר. מיכאל הופיע, אז אני הפכתי את זה... כתבת יחץ. רגע, אני הולך לשבת לידם עכשיו, אם זה קרן וקסנר. כן. אתמול תחקיר בחדשות 12 על קרן וקסנר. דברים שהתפרסמו, קודם כל, מה חידש לנו מה שראינו אתמול על וקסנר? אני לא יודע אם זה הוא חידש, אבל בכל זאת הוא הראה, הוא הלך לפיני רובין. התפלק להם החידושים. כן, לא, הוא הלך לפיני רובין, ופיני רובין כאילו הראה לו איזה קלסר עם... כרוך בדל תקציב בסטודית, אתה מצפה שבשני מיליון דולר, אתה יודע, זה יהיה עם יעלומים או משהו. יותר מכריכת ספירלה. כן, לא, אז זה בכל זאת כריכת ספירלה וזה, אז הוא אומר לו, אני יכול לראות, אפילו את הכותרת הוא לא נתן לו לראות, כאילו ברמה אפילו הזאת. אפילו לא, אפילו לא ספירלה. כן, אפילו דפ לא. דפדפות. אבל לגופו של עניין, מה הבנו, כאילו מכל האפיזודה הזאת שזה כלל את החשיפה של... צריך להגיד, תחקיר של אהוד ברק, זה מה שהתבקש לקרן וקסנר, אני חבר קצת הצופים למי שעוד לא... אהוד ברק קיבל 2.3 מיליון דולר, סירב להגיד במשך שנתיים על מה הוא קיבל אותם, רק הסתפק במונח מחקר, אמר אם קרן וקסנר רוצה שתחשוף, אני לא אחשוף וכו', מין משחק כזה. בסופו של יום עתירה, דווקא שאנחנו הגשנו, שאני הגשתי בשם הליכוד, הייתי אומר, הזיזה איזה סלע שככה התחיל להתגלגל. פלוס, הסיפור של אפשטיין, אני לא מזלזל, והמעצר של העוזרת שלו, אתה אף לא יכול לדעת מה הביא לה, כן, לחשיפת האמת. אבל כנראה כל השילוב של הפעולות האלה, ובשורה התחתונה, ביום החמישי אנחנו מגלים את העובדה הבאה. אהוד ברק נזכר לעשות שני מחקרים, עשה אחד וקצת, ולא ביקשו ממנו את הכסף חזרה. מה, בכל זאת התגלית הגדולה, שאת ההחלטה אם לקחת ממנו את הכסף בחזרה, הם קיבלו אחרי שהוא נהיה שר ביטחון. זאת אומרת, לא כשהוא איש פרטי, כמו שכולם טענו עד היום, ואפילו יוסי מזרחי, זוכת הטענות שלי בכתבה הזאת אליו, שהוא ממשיך וטוען את זה שהוא איש פרטי. אתה כבר יודע שהוא קיבל את המתנה ב-2007. אבל כן, גם ב-2004-2006 הוא לא היה לא פרטי. אני מסכים איתך, אבל אני אומר... הוא הרגיש דוח למבקר המדינה שהוא איש ציבור, שהוא איש פוליטי. אני תמיד מתחיל לשיטתם. גם לשיטתם בוא נגיד שלא. הוא הגיש דוח למבקר המדינה, אני אדם פוליטי. האדון הזה, אז הם צריכים להגיד, תראה, מחקר אחד לא סיפקת, כמה זה עלה? מיליון שקל, מיליון דולר, תחזיר! לא מחזירים. עכשיו, ברק ממשיך להיות עמוד על המערכת, רגע, בוא נעצור שנייה, בוא נעצור שנייה. אם הם היו מחליטים לפני המינוי שלו שהוא צריך להחזיר או לא להחזיר את הכסף, זה בסדר. לא יודע אם זה בסדר. גם לא בסדר, לא, זה גם... לא, לא, זה גם לא בסדר, צריך להבין, תראי. אני מסכים, דרך אגב, אני עתרתי על זה. ברק, בואי, רק שנבין. בנובמבר 2004, ברק מודיע ציבורית שהוא רץ לרשות מפלגת העבודה.
זה, הבחירות היו בנובמבר 2000, ביוני 2005 לדעתי הוא מכריז על... לא, יוני 2005 הייתה לו את המסיבה בבית מפלגת העבודה עם הקשקושים שם. לא, בנובמבר 2004. באפריל 2006 היו הבחירות. אחר כך הוא מגיש דוח למבקר המדינה על הכנסות והוצאות שלו כפוליטיקאי בתקופה הזאת. עכשיו צריך להגיד, תרומה של גורם זר לפוליטיקה, לאדם ישראלי שרץ לפוליטיקה, מקסימום תרומה זה 2,300 דולר. הוא קיבל 2.3 מיליון דולר על שני מחקרים, אחד ביצע אחד לא. זאת אומרת, הוא קיבל כסף עבור משהו שהוא לא ביצע בזמן שהוא היה אדם פוליטי, על פי הודעתו למבקר המדינה, אין שום דרך אחרת לפרש את זה. מה שאומרים יוסי מזרחי וכל האחרים, זה שטויות במיץ, זה שקרים, כי ברק עצמו אומר שהוא היה איש פוליטי, וקרן וקסנר אומרים, חלק מהכסף הוא קיבל בלי תמורה, אתמול בתגובה הוא אמר שהוא היה אדם פרטי עוד פעם. אתה יכול להגיד עוד דבר מוזר. הוא אמר, אבל הוא לא היה, הוא הצהיר בפני מבקר המדינה שהוא לא היה. התגובה של ברק לעתירה שהגשתי, הוא אומר, עשיתי להם עבודה שלא קשורה לישראל בארצות הברית, שלא קשורה לישראל, שאתה אומר, על הסכסוך הישראלי-ערבי, כאילו, מה, יש משהו יותר לא קשור... קשור לחלל אולי. אז זה דבר אחד, היום דווקא העלו השערה שצריך לבדוק אותה, אני אומר פה לארז, ידידי, האם הטענה הזאת שהיא לא קשורה לישראל גם קשורה לתשלומי מע"מ, כי כשאתה עושה שירות לקרן זרה במשהו שלא קשור לישראל, אז אולי אתה לא משלם מע"מ, אבל הנה, עד היום לא דיברנו על זה. שאלה. אתה לא משלם מע"מ, וכזה דבר זה מעניין. עורך הדין מענייני מיסים אמרה לי את זה. מעניין מאוד. שאלה. נקודה מעניין. אבל אני רוצה לומר דבר אחר. שווה לעשות שאלה למעלה. ארץ עובד בהכל, ובעתירה אני מסרטט למה אני היום איש פרטי, נכון? בראש שנתיים תכנן לרוץ לכנסת. אני יכול היום לקבל מיליון דולר ממישהו, ואז להגיד, לא, אני איש פרטי, מותר לי? מה פתאום? גם לא יכולים לזכור אותי, לעשות איזה, נניח, הקמת חברה ועוד כמה שירותים, ושאני אגבה מחיר מופרך. וזה לא דיברנו. כמה עולה מחקר כזה? 2 מיליון דולר? למה יש שם אוצרות? מה הוא מגלה? איזה דברים שלא ידענו? כלומר, יש פה איזה בעיה, זה דבר אחד. דבר שני, מה הוא עשה בשביל וקסנר? וזה מה שמנדלבליט, פרקליט המדינה, או מנדלבליט היועמ"ש, היום כתבתי את המכתב, אז לשניהם יעדתי את המכתב. אנחנו כבר מבולבלים. כן. היה אמור לבדוק. כלומר, מה הוא עשה בתמורה להטבות הנפלאות האלה שהוא קיבל? מה הוא עשה בשביל וקסנר? הוא שלח יותר קצינים, הוא שלח קצינים מסוימים, הוא קידם את הקצינים שחזרו מווקסנר בסולם הדרגות. כל דברים האלה אפשר לבדוק. לא אני צריך לבדוק, וגם לא הארז. אלא היועץ המשפטי הממשלה. עכשיו זה לא רק דגלים אדומים, זה ממש מתנה שראינו אותה ב-2007 גם, וגם ההתיישנות זזה עם זה, כי אני מסכים שזו טענה שצריך לחשוב עליה. כן, דובר על התיישנות בתגובת היועמ"ש. כן, אבל גם, אני אומר עוד דבר, אין התיישנות כשיש מין קרן כזאת שמתיימרת להיות מונופול בהכשרת כל הבכירים שלנו. פה אין התיישנות, אתם מסתירים, פעלתם אולי בניגוד לחוק, מה התיישנות פה? תראה, גם אם לכאורה יש תמורה, אתה לא יודע מתי התמורה התקבלה, אז איך התיישנות? נכון, אם התמורה התקבלה ב-2009 או 10 או 8 אפילו, הרי 10 שנים זה התיישנות בעבירות האלה. אגב, אתה גם לא אמרת את השם ג'פרי אפסטיין, שהוא העביר ב-2011, נכון, כסף, ב-2001, סליחה, ב-2001, כמה, בערך 10 מיליון שקלים הוא העביר לקרן, לא זוכר איזה סכום, אבל כל המחזור של 2001 זה על אפסטיין. ואפסטיין בעצם חתום על חלק מעבירות הכספים לאהוד ברק, אוקיי? ואחר כך הוא גם היה שותף שלו, השקיע בסטארט-אפ שלו. אני חייב לציין לך, כי בערך חייב יערה. ואחרי זה חנן, כן. אחרי זה חנן. יש גם את מה שחשף ביגמן, שזה כביכול המענק השלישי, או לא תקראו לזה, על זה בכלל לא מדברים. שזה קרן אחרת של וקסנר. קרן אחרת של וקסנר, לכאורה לא קשורה לשני המחקרים האלה, המכובדים, זה שנעשה וזה שלא נעשה, ועל זה אנחנו עדיין לא יודעים כלום, והם גם לא הגיבו בינתיים. שמע, באמת, לא, דבורין, אנשים לא מבינים, אנשים לא מבינים כמה שאלות התחקיר הזה העלה, מי שסוחה בחומר. עוד משפט אחד. חבר'ה, אנחנו חייבים לדבר עם חנן עמיור. משפט אחד, משפט אחד, רק כדי להבהיר את ההזיה שיש פה. כששלחתי, כשמנדלבליט כתב גם לי וגם לך, גם למיכל, שברק היה איש פרטי, שלחתי לו את הדוח של ברק למבקר המדינה, כתבתי לו את ברק מודה שהוא איש ציבורי. מה מנדלבליט עשה? שלח את זה לעיון פרקליט המדינה, שהוא בעצם ממלא מקום פרקליט המדינה, אז הוא שלח את זה לעיון של עצמו. עד היום לא קיבלנו תשובה. היה תקלה בגוגל. חנן, מה קורה? תן לנו את המעטפת, מעטפת של כל הסיפור. אם אנחנו כבר מדברים על התחקיר הזה, קודם כל אנחנו חייבים להזכיר את הבולדוג שריחרח את הסיפור ונעץ בו שן ומשך אותו הרבה זמן, וזה הראל סגל. נכון. לגמרי, כל הקרדיט, נכון. כן. אבל אני, כשאני ראיתי... הראל סגל, ואחרי זה ביגמן גם נכון, נסק בנושא, נכון, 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 נכון
ובזו לו, תכף נדבר על הבוז של העיתונאים במשך שנתיים, כן. הלוואי בוז, הלוואי בוז, יותר גרוע מבוז. הם החניקו את הסיפור הזה באמצעות התעלמות, באמצעות השתקה, כי הזרם של החדשות בישראל הוא כזה שבהיעדר פולו-אפ, זה גם קצת זוג של סתימת פיות. זה יותר מתוחכם. אנחנו נתעלם, עושים את זה לקלמן, עשו את זה לעמית סגל הרבה פעמים, עשו את זה ליואב יצחק עם חשיפות המטורפות שלו, על השחיתות של ליברמן. אנחנו נתעלם מהסיפור שלך וככה אנחנו נהרוג אותו, ככה אנחנו נסתם לך את הפה. בסדר, אתה יש לך, אתה יושב פה באולפן של חדשות 12, אבל את הסיפורים שלך אנחנו לא נקדם. יואב יצחק הראשון שטען לפני לדעתי כבר 3 שנים שיש קלטות שמחזיקות את מנדלבליט לכאורה שאני צאן, הראשון שטען, לדעתי 3 שנים. מה השיטה שלהם מול יואב יצחק? להציג אותו כתימוני. נכון. לא, בכלל לא תימוני. נכון. אנחנו נזכור את הקרקפות שיש לו מהחגורה, את עזר ויצמן הוא הפיל, את פרשת הולילנד הוא חשף. הוא לא תימוני, אבל הם אומרים שהוא תימוני, ובאמצעות זה הם מתרצים את ההתעלמות מהחשיפות שלו, וככה הם משתיקים את החשיפות שלו. אבל הם עומדות בפני עצמן. למה גיחכתי אתמול בערב, כשראיתי שיוסי מזרחי הוא זה שנבחר לעשות את התחקיר? תפסיקו לקרוא לזה תחקיר, זאת כתבה אחת. כי יוסי מזרחי, ב-DNA שלו, במה שמניע אותו, בכלל לא עיתונאי. ובגלל שהוא לא עיתונאי, הוא גם, מיכאל, הוא לא קלט איזה סיפור מולי יש לו ביד עם העניין, עם העניין שהוא בעצם, הוא תופס פה שר ביטחון בעבירה חמורה של הפרת אמונים, שהוא קיבל מתנה כאיש ציבור. למה? כי הוא נשלח, קודם כל חייבים להגיד כל הכבוד לאבי בניהו, היועץ של קרן וקסנר, עשה עבודה יפה אתמול בערב, לפחות לטווח הקצר, עשה את הטריק הכי פשוט בספר, שלח את עידו נחושטן, שלח את אלי גרונר, פנים יפות, כדי לקעקע את הטענה נגד הקרן. אבל מה הוא עשה? זה נתון חשוב, מעניין מה שאמרת, אבי בניהו, איתם אני לא פספסתי את זה. אוקיי, פספסתי את זה. זה עושה לי מתמטיקה בכמה דברים. לא ישן, די חדש, דיברתי איתו היום עם אבי. זה עושה לי מתמטיקה בכמה דברים, אוקיי. הוא היועץ של הקרן. כל הכבוד לו. יפה, ביצוע. עזוב, יש לי מתמטיקה של דברים אחרים, כן, בסדר. למה אני אומר את זה? בגלל שיוסי מזרחי, זה הולך אחורה העוינות שלו, העובדה שהוא בעצם, לא, אני לא אגיד את הביטוי הזה, העובדה שהוא פשוט יחצן. הוא בן אדם שנשלח להעביר מסרים, הוא לא עיתונאי שמחפש סיפור. אנחנו ראינו את זה בנובמבר 2019, בשיא מערכת הבחירות, הוא נשלח להפגנה, הייתה הפגנה של תומכי הימין בכיכר המוזיאון. מה זה השמיץ אותם? מה זה הוציא אותם חבורה של בבונים? על ידי זה שהוא עושה להם את הפוצימוצי הזה. אחר כך עשה קטע פאול מהסרטים על ליצמן, בכתבה שהוא עשה על ליצמן, שאבי וייס, מנכ״ל חדשות 12, כל כך כעס עליו, שלא רק שהוא כעס עליו, הוא נזף בו, ולא רק שהוא נזף בו, הוא פרסם את זה שהוא נזף בו. זאת אומרת, אנחנו, אז לבחור הזה אתם נותנים לעשות תחקיר, זה הרי היה ברור מראש, זה יחס לקרן, ואת הסיפור העיתונאי, שהיה צריך פשוט להתכופף להרים מהרצפה, מה שמיכאל הסביר. שישב לו על האף. ממש! הוא לא הרים. הסגירה הזאת של עורך דין פיני רובין של הקלסרים, אני חושבת שזה השיא של הכתבה, כאילו, הוא אומר לו, תראה לי את המחקרים, הוא אומר, לא צריך. קודם כל, הוא אמר, בוא תראה. זאת הייתה נקודה יפה. בוא תראה, הקלסרים פה. זה היה רגע טלוויזיוני טוב של יוסי מזרחי, שהוא קם כדי לראות. והוא סגר לו. אבל הוא מרים לך להנחתה פיני רובין, אז תנחית. מה אתה חוזר לשבת במקום? ברור למה הוא חוזר לשבת במקום, כי הוא בא לפה בשביל לשבת במקום ולתת לפיני רובין לדבר. וצריך להגיד שביום רביעי הקרוב, ב-9:30, יש בוועדת חוקה דיון על קרן וקסנר, זה דרישה של חבר הכנסת שלמה קרעי, וכנראה שזה מה שהניע, עוד דבר שהניע את הכתבה הזאת. ואולי אני אגיד עוד דבר, עצם זה שקרן וקסנר נאצה לצאת מאזור הנוחות שלה, לזכור את היחצן, ללכת לעיתונאי, בלית ברירה גם לראיין כמה אנשי ימין, אותי ואת סגל ואחרים, ובכל זאת, מ-20 דקות של ראיון נכנסו שני משפטים שלי, אבל לא נורא, ויש על זה דיון והכל, זה כן מוכיח שהעבודה שווה. כלומר, היא משתלמת. ריצה למרחקים ארוכים, מיכאל, ריצה. ומשתלם לעתור, גם כשהיה נראה שאין סיכוי, כי אין סיכוי להתערב בהחלטה של מנדלבליט. אתה לא יודע אף פעם מה משפיע, אבל אתה חייב להמשיך ללחוץ. זה משתלם גם כעיתונאים כמו יוסי לוי, שהם מתגלים כתועמלנים, הם מביצוע לביצוע, סליחה, יוסי מזרחי, מביצוע לביצוע הם מאבדים קרדיט ציבורי, וזה גם כן דבר חשוב לעשות. כן, אבל הציבור לא היה מבין מה קורה אילולי הראל והעתירות של דבורין וארז. זאת אומרת, אני כל פעם אומרת, הפעילות של הימין זה ריצה למרחקים ארוכים, ואתה נוגח, אתה לא יודע איפה אתה מפיל. יש הסיפור, כמה הטבעת מתהדקת על אהוד ברק בעקבות המעצר של גיליין מקסוול, העוזרת של אפסטיין? אני חושבת שכאילו, בסוף הישועה תגיע מארצות הברית, לא מישראל. כן, לא פריירים. אני ראיתי איזה פרסום שהיא אומרת שהיא מחזיקה מאגר של סרטונים של פוליטיקאים, שמקיימים יחסים עם קטינות אצלו בבית.
אנחנו לא יודעים אגב, מה אגב, גם מאפסטיין הוחרם סרטונים. שמחתי לראות שיש לה סדינים מנייר, שלא תהיה תאונה, כן? לפחות לא יהיה תירוץ לתאונה, כן? לא יודע. תראו, זה פחות מעניין, מעניין אותנו לדעת מה עם הכסף, אבל באמת יש פה שני דברים. מה שחנן אמר חשוב להגיד כל פעם שמדברים על הנושא הזה, חשוב להדגיש גם את הראל סגל וגם את הדבקות במטרה, הדבקות במטרה, שנים להתעקש על זה וזה, זה באמת. ומה שמיכאל זרק פה, בעזרת השם בלי נדר, אנחנו מגישים בקשה על פי חוק חופש המידע למשרד האוצר, לראות האם שולם מע"מ, כי באמת... כשנותנים שירות לתושב חוץ עבור נכס שנמצא בחול, זה לא חייב במע"מ, זה החוק. ואם הוא אמר את זה בגלל שאין מע"מ, זה מאוד מעניין, כי הוא עבר עבירות גם על חוקי המס. ארז, החקירה להערכתי תגיע מארצות הברית, לא מישראל. ברור, כי זה גוף אמריקאי. אגב, דיברנו גם עם ה-FBI, והם אמרו לנו, תשמעו, אנחנו... זה חדשות ישנות, אבל אמרו לנו חוקרים, ה-FBI חוקר את העניין, ה-FBI חוקר את הכל, ה-FBI לדעתי חוקר גם את קרן וקסנר ואת כל התשלומים שלה ואת כל התשלומים עבור מחקרים, האם זה נופל במסגרת הקרן, צדקה וכל הדברים האלה, הכל לדעתי נחקר גם בארץ. ארז, אם אגב בפרגונים עסקינן, אז קודם כל באמת ניתן גם כבוד פה לארגון לוי, שהם הראשונים שעשו דוח מאוד רציני, הראל סגל מכיר את הנושא גם מהם, וכל הכבוד להם, ואני רוצה להגיד לכם עוד משהו, על קרן וקסנר לוקר, הם לא סתם כרגע נעים בצורה מאוד מאוד לא נוחה בכיסא, צריך לזכור שמוסדות בארצות הברית החזירו כספים של אפשטיין והחזירו כספים, בגלל שהם יודעים מה קרה שם, אני אומר לכם, ויש דברים שאני מעדיף כרגע לא לומר על השולחן, יש דברי, יש תהליכי עומק כרגע שם ופה בארץ, שהולכים לענע פה את אמות הסיפים. אז צריך להגיד... הקרן הזאת היא בקליק אחרון. אז צריך להגיד שאף אחד... אף אחד מאותם שומרי סף, כן? אלה שכל הזמן מתדרים, הנאורים, אלה שמחנכים אותנו, לא באו והתנערו מהכסף המטונף של אפסטיין. אף אחד לא התנער ולא אמר מילה. כמו למתראיינים, כאילו הם הכל בסדר. יערה, יש פה יותר מ-300 עובדי ציבור בשירות הבכיר של מדינת ישראל, שעברו דרך החממה של קרן וקסנר, נהנו מלימודים בהרווארד, אוקיי? נפגשים, ביניהם. כולל נפגשים, קליקה שנוצרה פה. קליקה לגמרי. ארגון אמריקאי, לא ארגון ישראלי, אוקיי? כולל שופטי עליון מכהנים כיום, פוגלמן, עבר בתוכנית החינוכית של קרן וקסנר, הוא ימית בקרן וקסנר. גם קובלנס, גם כוכבי. כולל בכירים, כן, במערכת הצבאית. זה משהו שהוא מסוכן, ואנחנו מבינים שיש פה מהלכים. לא, אני רוצה להגיד מילה אחרונה. אני חייב להעיר לאור הדברים שלך. רבים מבין בוגרי וקסנר, הם לא כאילו מהקליקה ומה... נכון, לא אמרנו. לא אנשים משובטים. לא אמרנו. זה לא נכון. לא אמרנו, זה לא הטענה. לומר את זה בצורה כל כך גורפת. זה לא הטענה, זה לא הטענה. נכון, אבל ראינו... בגלל שזה לא הטענה, בחוכמה הם לקחו את התחקיר סוקוד לכיוון. אז אני אחזיר לך שאלה, אני אחזיר לך שאלה, כי אני שמעת אנשי שמאל שאומרים, מה אתם רוצים? זו קרן שנותנת מתנות לעובדי ציבור, אנחנו צריכים להגיד תודה. ככה אומרים, זה מה ששמעת בשיח של השמאל. כן, אבל יש פה גם ויכוחים על חוק המתנות. יש פה ויכוחים גם אובייקטיביים על חוק המתנות. הרי יש הבדל בין... לא, למה גוף זה צריך לעשות? מימון של בני משפחה להטסה לארצות הברית. חבר'ה, יש פה שאלות, על 2009 הם מימנו גם חינוך לילדים. ולמה אין לנו שקיפות? ולמה אין לנו שקיפות? ולמה הם מחליטים בקרן וקסנר, יש לך נציג אחד של נציבות שירות המדינה שמשתתף בוועדה שקובעת מי... הם עושים... אין לך שקיפות, אתה לא יודע. אין מכרז. אין הסכם חתום ממדינת ישראל. מה הוא צריך להפריע? הרי אהוד ברק זה לא איזה בן אדם מהאום. כאילו זה היה מנהיג השמאל, והוא דח וחזר, והוא דח איש שמאל רציני שכבר נסע ונתן על ירושלים, לא על הכותל, אבל בוא נגיד לחלק את ירושלים. למה לא על הכותל? גם על הכותל. הוא עשה להם מחקר שאחרי זה הם ילמדו לאורו ויחנכו לאורות הבוגרים, זה לבד מטריד. כן, לקחתם דמות הכי פוליטית שיש בסיכון. גם מיליוני דולרים פימפמתם אותו, ועכשיו אתם גם תלמדו את המשנה שלו? מה זה דבר? והם גם אמרו שהם קרן לא פוליטי. והם הזמינו מחקר על זה מאיש שמאל, שמאל פוליטי. וכולל בכירים באגודה לזכויות האזרח, ובעוד ארגונים של הקרן לישראל חדשה, שגם בכירים בהם עברו בקרן. הקרן הזאת היא בעייתית, היא מלגות שהם נתנו לאנשים בצורה מאוד בעייתית, ואנחנו ממש... וכנראה שאנחנו עדיין רק בטבעת הראשונה או השנייה של אפסטיין, כנראה שעוד התגלו דברים, אולי, לא יודעת, אני לא יודעת מה החלקה של וקסנר בסיפור, כן? לסיום ואז חנן סיום. זה לא הכסף של אפסטיין בפנים? כן, הם טוענים שהוא רק אחראי על הניהול כספים. הוא חתם, הוא עשה, אבל זה לא כספו שלו, זאת הטענה שלהם. נכון, נכון. זה רק מה שאני אומר, אני לא יודעת. לסיום, לסיכום. אני מציע לצופים שלנו,
להתחיל לשים לב ליוסי מזרחי, לכתבות שלו, להבין מה מניע את הבחור הזה, איך הוא חשף את עצמו פה בזה, כיחצן ולא כעיתונאי, כי בן אדם שאין לו את החוש... חושבת שיש שם גם, אבל גם חדשות 12, אתה יודע, מעבר ליוסי מזרחי, חדשות 12, הרי זה במודע עושים את הדבר הזה. זה, אתה יודע, זה משהו שהמבושל של... אבל פה ממש ראיתי הערה איך סיפור שהיה יכול להיות עיתונאי בדיוק. מדליק, מבריק, אפילו במקרה, נחת לו על האף סיפור נכון. עיתונאי, הוא הצליח לפספס אותו ולבוא עם שורה תחתונה שהוא אומר לו, היה איש פרטי, הוא אפילו לא מפיל, הוא אפילו לא מפיל נבחר ציבור מהשמאל, זה לשעבר, זה נכון. בעצם לשעבר. ואני אגיד עוד מילה לרלקה, הזכרת אותו, במשך שנתיים, גידפו אותו, גם עכשיו, אומרים לו, מה אתה כל הזמן וקסנר, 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 אני זוכרת גם את התגובות בטוויטר. כן, בטוויטר אמרו לו כל הזמן וקסנר, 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 כאילו... כל הכבוד לו. אתה יודע, כאילו, לבזות אותו, להקטין אותו, זה קורה לו, זה קורה לאנשי המין גם בדברים אחרים, זו השיטה, זו המדיניות, אבל צריך... טוב שהוא הלך, עד הסוף. לפחות, לפחות הקטינו אותו, יותר גרוע שמתעלמים. באמת, אם אנחנו מחפשים להציף נושאים ולהניע תהליכים, ההתעלמות יותר גרועה מהבוז, מהקטנה. חנן עמיור, עורך דין מיכאל דבורין, תודה רבה שהייתם איתנו. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו, חברים, בואו נעסוק קצת בכלכלה. חשוב מאוד, ראש הממשלה ושר האוצר... הוציאו תוכנית פוליטית ביום חמישי האחרון, הכריזו עליה, האמירה בתקשורת שזה נעשה לפני ההפגנה כדי קצת להוריד מהכעס, יכול להיות, אני לא שוללת. אגב, התוכנית המלאה עוד לא התפרסמה, נכון? לא, היא לא התפרסמה, עדיין לא הסתיימה, זאת אומרת, פרסמו את העקרונות שלה, עדיין עובדים השבוע על כמה דברים בתוכנית, לכן הם רצו להציג אותה השבוע, אבל כמו שאת אומרת, כנראה בגלל הלחץ הציבורי הציגו כן. כבר את העקרונות שלה ביום חמישי. צריך להגיד שגם העקרונות יצאו כבר יום קודם לתקשורת. נכון. ככה שזה בעצם לא היה סיפור. בצדק אגב, לתת קצת שקט לעצמאים בעניין הזה, להבין מה קורה יום ראשון שני, באמת נראה אם יעבר הכסף, אני לא יודעת. נכון, אבל תראי, הבעיה הייתה שהכסף לא עבר, לא שאין תוכנית צורת. אם הכסף של התוכנית הקודמת היה עובר, אז היה פחות אולי זם. אבל אני רוצה להגיד משהו, תראית, יש היום הרבה ביקורת על התוכנית משני הכיוונים. או שזה לא מספיק כסף, או שזה יותר מדי כסף. או שזה מדי פזרני. אבל תראי, קיבלתי כמה הצעות השבוע לאייטמים, לתוכנית הכלכלית, של כל מיני מנהלי השמה, חברות השמה, שאומרים, אין עובדים. אנשים לא רוצים לעבוד. וואלה. אנשים לא רוצים לעבוד. עכשיו, אני מכיר יותר מ2-3 עסקים, כי פונים אליי כל מיני עסקים קטנים, חנות בגדים, חנות מתנות, מזנון מהיר וכאלה, מחפשים עובדים ולא מוצאים. שכר סביר ולא מוצאים. עכשיו, מה קורה? אנשים מקבלים חל"ת. עכשיו, הבטיחו להם את החל"ת לעוד שנה קדימה. למה שהם יעבדו? למה שהם יעבדו? ראיתי את חופי הים? חופי הים מפוצצים אנשים. במקרה ראיתי. צפוף, צפוף. שמעתי את מנכ"ל הביטוח לאומי כועס על האמירה הזאת. הוא אומר, בן אדם נורמטיבי רוצה לעבוד. לא. לא. טוב. עובדה. אנחנו נעמיק בנושא הזה. חלק לא. אנחנו נעמיק בנושא הזה. גם התחלנו לדבר טיפה על המגזר הציבורי בהקשר של הילד שקד. זה מאוד מעניין, הסיפור הזה. יאקי כביר מסעדן ואיש עסקים מצטרף אלינו. שלום, יאקי. היי, מה שלומך? בסדר, היית אתמול חלק מהמחאה? ברור. כן. תן לי ככה, אתה לא מסופק מהתוכנית שמציע ראש הממשלה ושר האוצר? תראו, אני אגיד לכם, בקשר לתוכנית הזה שזה משהו שהוא אי-ודאי. אני אגיד לכם מה אי-ודאי. בעצם, בסופו של דבר, איך בעצם מתבצעת השרשרת? השרשרת מתבצעת מהעובד השכיר, העצמאי, שהעצמאי בעצם העובדים השכירים עובדים אצלו. לי יש בערך 200 עובדים, והחזרתי חזרה 100, זה אומר שעדיין 100 בחל"ת. וה100 האלה, בסופו של דבר, הם ניזונים מעצמאי כמון. אבל, אם עכשיו יש לי הגבלות ממסעדה של 200 איש או 300 איש להוריד ל-20 איש, זה אומר שהפרופורציה בין ההוצאות שלי להכנסות שלי הן בלתי אפשריות. כן. לכן, אם אני אפטר עוד 80 עובדים או 100 עובדים, זה לא משנה, כי הם בתור שכירים יקבלו את דמי האבטלה שלהם, ואז שר האוצר אומר, בעצם אני אדאג לך בתור עצמאי, תקבל 7,500 שקל בחודש, ממוצע של חודשיים של 15,000 שקלים. אבל אני, זה לא הבעיה. החברה זה הבעיה. בעצם, מה מהותה של החברה בעם שאני מחזיק בה כעצמאי, ואני מעסיק 200 עובדים? שבסופו של דבר, אם לא יהיה מישהו שיאפס לי את ההוצאות, כי שכר הדירה רוצים כסף, הארנונה, עכשיו בגלל ההגבלות החדשות, לא הורידו את הארנונה כמו שהיה עוד פעם, ביטוחים וכולי, כי אתה פותח בעצם את העסק, ממשיכים לעבוד, אז בעצם הגירעון גדל, אף אחד לא עוזר בגירעון,
ומצד שני, כאילו דואגים לי לבית הפרטי שלי, אבל אם אני אפשוט רגל, החברת תפשוט רגל, בסופו של דבר כל ה-200 עובדים לא יחזרו, כן. עכשיו נותנים להם שנה, נותנים להם במשך שנה, הורים להם שמעו, אל תדאגו, יש לכם שנה, תהיו בבית, אבל העסקים יקרסו, ואם אנחנו נקרוס, אין מי שיחזיר את העובדים האלה גם עוד שנה. אף אחד, כשעסק נכנס, כשמדינה נכנסת למיתון מעמיק, אף אחד לא עושה צמיחה, אף אחד לא פותח עסקים, במיוחד לא עסקים בסיכון גבוה כמו שלנו, שהבנק נותן אפס אשראי, אפס. שזה הבנקים, זה עוד נושא שאנחנו צריכים באמת, אז השרשרת נקטעת סופית, מתי שהמדינה לא אומרת, רגע, עכשיו יש הגבלות, כמה הוצאות שלך בחודש, רק המיינטננס, ההוצאות הקבועות שלך, כמה הם בחודש, 200 אלף, הורדנו אותך ב-90%, אתה תקבל 90% צ'ק מהמדינה. אבל תבטיח לי שהעובדים, המאה העובדים הקרובים, אל תפטר אותם אפילו עם ההגבלות, אתה תשלם להם, אתה תשלם את כל ההוצאות שלך, בעל הנכס לא יתבע אותך, בעל הנכס לא יכניס אותך לפירוק או להוצאה לפועל, ואז כל המשק ממשיך כרגיל. הכסף פשוט הולך למקומות, הלא נכונים. זאת הבעיה העיקרית. ארץ צדוק יפנה לך שאלה. יאקי, אלן, תגיד לי שאלה. מתוך ה-100 עובדים שהיום נמצאים בחוץ, כמה מתוכם אתה חושב להחזיר בהמשך, וכמה אולי אפשר לשחרר, לתת להם מכתבי פיתורים ולהגיד להם, חבר'ה, אתם כבר לא תחזרו, לכו תחפשו עבודה אחרת. כרגע, עם איך שיוני היה נראה, כבר חזרתי לפעילות של כמעט 70% בכל עסקיי, וזה היה מאוד נחמד. זה אומר שמתוך המאה כבר היו צריכים לחזור עוד 70, אם יולי היה ממשיך ככה. רק שלצערנו יש רגרסיה, ולא רק רגרסיה בגלל נתונים כאלה או אחרים. בגלל שיש תחלואה, התחלואה גדלה. אתה יודע, הפעם היה 3,000, 4,000, 5,000 בדיקות, אז היה 150, 200, 300, 400 נדבקים. שיש 20,000, מה חשבו שיהיה? לא הבנתי, איפה הנתונים? אז כמה נדבקים במסעדות? יש כמעט 17,000 בתי עסק בתחום האוכל בישראל, כמה? 50 איש? 60 איש? כאילו, אז אתה שואל אותי בקשר לעובדים. העובדים, אם היה ממשיך את המגמה ביולי ובאוגוסט, ללא תיירים, רק לתיירות פנים, חד משמעית, אני אומר לך, הייתי מחזיר את כל המאה. ואתה מבחינתך רוצה היום להשאיר את כולם בחל"ת, גם עוד מספר חודשים קדימה, כדי שביום שתצטרך אותם הם יהיו זמינים לך? אני עדיין בן אדם אופטימי. אופטימי בגלל המקצוע שלי ובגלל שאני יודע שאני מקצוען בתחום, אבל אני מאוד פסימי בגלל הממשלה והעבודה הכלכלית שלה. בסופו של דבר, הכל היה מוקדם מדי, יהיר מדי, אבל שום דבר לא היה נכון מדי. יאקי כביר, מסעדן ואיש עסקים, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לכם. טוב, זה בדיוק הבעיה, זה בדיוק הבעיה שקורית פה, אני רואה... פקידים שלא יודעים מה זה מנהל עסק? לא, אני רואה הרבה, עזבי את הפקידים רגע, דיברנו עליהם המון. אני רואה הרבה מאוד עסקים שלא משחררים את העובדים, במקרה שלי, כי אולי זה מוצדק, אבל הרבה עסקים שלא נעים להם לפטר, לא נעים להם לפטר עכשיו, אז הם אומרים, תישארו בחל"ת, אולי מתישהו נחזיר אתכם, כשהם יודעים שהם לא יחזירו אותם. אני מכיר משרדים גדולים שאומרים לי, התחלנו להחזיר את העובדים, אבל מתי שאנחנו נפטר בהמשך, כי אנחנו לא צריכים כבר את כולם. אבל לא נעים להם, אז הם משאירים אותם בחל"ת. עכשיו, מה קורה? עובד בחל"ת, לא מחפש מקום עבודה אחר, כי הוא יודע שאולי מקום העבודה הזה יחזור ויעסיק אותו, אז אנחנו מעבירים... וגם יש לו הכנסה מהמדינה. אז אנחנו מעבירים פה גל אבטלה? זה לא משנה, מה זה משנה? ממילא קוראים לעובדים, למובטלים, ולאלה שבחל"ת קוראים להכל אבטלה. הבנתי. 21.7%, זה היה הנתון האחרון שבוע שעבר, של עובדים בחל"ת ומובטלים ביחד. כן, אבל הבעיה היא דווקא הפוכה. אז זה לא משנה, אבל שנייה. אגב, צריך להגיד שהקורונה... אם היו מפטרים את העובדים, ואומרים להם, חבר'ה, אתם מפוטרים, אז העובדים היו אומרים, אוקיי, עכשיו אני צריך ללכת לחפש עבודה, ואז... לא, אבל היו הרבה שגם פוטרים, היו מקבלים. היה פה התייעלות, כאילו סוג של התייעלות, הרבה גם אנשים פוטרו. היו כאלה שפוטרו, ומה קורה? באה המדינה ואומרת להם, ניתן לכם עכשיו מראש שנה קדימה דמי אבטלה. עכשיו הם יכולים לחפש מקום אבטלה. לכן אני חושב, אגב, לכן אני חושב, והם יכולים להיות בים. זה טעות לחשוב. רגע, אבל ראש הממשלה... זה טעות לחשוב שתוכניות צריכות להיות ארוכות טווח. טעות לחשוב שצריך תוכניות ארוכות טווח. אפשר לעשות גם תוכניות רבעוניות, או תוכנית שנתית, אבל עם כל מיני יציאות. אפשר לתת לאנשים יציבות, אבל ברגע שאנשים נכנסים למוד של אבטלה, הם כבר צריכים להיות מסוגלים למצוא מקום עבודה אחר. ראש הממשלה, הוא לא איזה טירון כלכלי. אני מניחה שאם הוא עומד מאחורי התוכנית, יש פה איזשהו היגיון מאחורי הדבר. ראש הממשלה נתון להמון לחצים.
ראש הממשלה נתון ללחצים מכל כיוון. שזה עם פופוליזם. יש לו את כחול לבן מפה, ויש לו את האוצר מפה, ויש לו את ישראל כץ מפה, ויש לו את ניר ברקת מפה, ויש לו את ימינה מפה, ויש לו את איראן מהגב, ויש לו את לא יודע מה. זה לא הגיוני. מה שקורה פה, מעודדים את המשק לא לעבוד. אני ראיינתי חברת כנסת מכחול לבן בשבוע שעבר. שאלתי אותה, למה גנץ, אשכנזי, אחרים, לא שמים צעד קדימה ולוקחים חלק בנטל? שמעתי היום שהיה דין ודברים בין השר שמולי לבין ראש הממשלה, שראש הממשלה אמר לו, אני מקשיב להצעות שלך בדברים מסוימים, אבל במקרה הזה זה פופוליזם. כן, ברור. עכשיו, תראה, לא סתם גנץ ואשכנזי, ובכלל, אף אחד מהחבורה הזאת של כחול לבן, לא לקח תיק שהוא קורונה, שהוא מכוון קורונה. אבל זאת מפלגה שנשענת רק על ידי יועצים, שלא לוקחים סיכון, הם משחקים משחק נורא פופוליסטי ונורא לא רציני, ובטח לא ערכי ובטח לא עמוד. עכשיו תראה, הטענות שלי זה כלפי שר האוצר ושר בריאות, אבל בסוף יש פה ממשלה שאמורה להיות פריטטית, ובמקום לסייע, שמעתי אותם, חלקם מדברים אתמול על המחאה, כאילו המחאה היא לא נגד, כאילו הם לא חלק מהממשלה והמחאה. כאילו הם מצדיקים אותה. במקום לחשוב שוב, במקום לחשוב בצורה קונסטרוקטיבית ובונה ולקחת אחריות, האחריות בסוף של כולם, עצמאים, אני גם הסכמתי עם הבחור שדיבר פה, העצמאי הוא בעצם הוא המפרנס, הוא מפרנס משפחות, הוא מפרנס עובדים. אם הם יפלו, אז תהיה פה באמת אבטלה שקשה מאוד לצאת ממנה. עכשיו, צריך לזכור, המנטליות הישראלית היא מנטליות טובה שאפשר להיחלץ איתה כמעט מכל משבר כלכלי, להבדיל מהרבה עמים באירופה, שכשיש משבר כלכלי, אם לא יוצאים, הישראלי אוהב לצאת, הוא אוהב לקנות, רק תני לו לקנות, הוא יצליח להרים את המשק בחזרה. אם יתנו לו, אם עצמאים לא ייפלו, אז המשק יחזור לעצמו. כן, אז אני לוקחת אותך מזה רגע, אני חייבת להפנות, אנחנו... לא, חייבים להגיד על מה ש... אני חייבת להפנות למגזר הציבורי, חייבת. אי אפשר לא לגעת בזה, כי גם בתוכנית הכלכלית הנוכחית לא מדברים על המגזר הציבורי, גם ניר ברקת בתוכנית הכלכלית שלו לא דיבר על המגזר הציבורי. המגזר השמן, המרוויחים מעל 30 אלף משכורות, פנסיות תקציביות כפולות. כי הם כוחנים. כי הם כוחנים. הוציאו מהם כסף. כי הם כוחנים. בסוף... מי יהיה מסוגל לדבר איתם? תראי, אנשים הולכים למקום הקל. נכון. אנשים הולכים למקום הקל. נכון. וזאת בעיה מאוד קשה, ושוב, המשבר הזה הוא הזדמנות לטפל בזה. בטח. אם לא נעשה את זה, נפספס את ההזדמנות הזאת, ונשאר רק עם המשבר. ולא צריך לפחד. אז מי מדבר על המגזר הציבורי? לא שמעתי את בנט, חוץ מאלת שקד הציוץ שלה. לא שמעתי את בנט, לא שמעתי את ניר ברקת, לא שמעתי את ישראל כץ. אף אחד לא מדבר על המגזר הציבורי. תראי, בנט, הם מרוויחים המון כסף. נראה לי, אני לא. עכשיו, שלי חיימוביץ' אומרת, זה שיסוי, איזה שיסוי? שוכבים של מיליארדים, בואו. נו, שלי חיימוביץ' והפופוליזם שלה בכלל. כאילו, אבל תראי, שלי יחימוביץ' פופוליסטית ולא מהיום ולא מלפני שנתיים, בסדר? זה ידוע. יש שם המון כסף, יש שם סיאוב, יש שם ניפוח. אי שקיפות. אגודות עותמניות, שאנחנו לא יודעים... ההסתדרות, אבל באופן כללי על הכלכלה שלנו, אגב, משפט אחד על כחול לבן, הם כן עשו משהו בעניין הקורונה, הם הכניסו את גנץ לבידוד. הם כן עשו משהו. אבל... חבר, זה לא מעט. רגע, במהדורת החדשות אנחנו הולכים להביא, אני הולך להביא השוואה של ישראל להשוואה של ה-OECD, של ישראל למדינות העולם. ואני הולך להראות שמדינת ישראל במצב מצוין. קודם כל, יחסית למדינות בעולם, היא נכנסה עם תוצר מעולה. ב-2020, התחזית של ה-OECD שמה אותה במקום מאוד טוב בעולם, וב-2021, לא תכף נדבר על זה, מבחינת אבטלה, ישראל נכנסה במקום מעולה, יחסית לעולם. נמצאת גם בתחזיות של ה-OECD ל-2020 ול-2021, אנחנו נמצאים במקום טוב מאוד שתדעו את זה. זאת אומרת, עם כל התלונות ועם כל ההפגנות, יש פה וירוס בעולם, ויחסית לעולם אנחנו במצב מצוין. למה רק בתוצר ב-2021 אנחנו נמצאים במקום... אנחנו נמצאים באמצע, זה לא שאנחנו במקום רע, אנחנו באמצע ולא במקום טוב, מסיבה אחת פשוטה, כי אין בתוכנית הכלכלית, לא דיברתי מכלכלן ה-OECD, אבל ההשערה שלי זה שאין בתוכניות של משרד האוצר וראש הממשלה מנועי צמיחה, משהו שיניע את המשק קדימה, אלא רק תשלום לאנשים כתוצאה מהלך. צריך להגיד ש... צריך להגיד, כל העולם מתמודד עם קורונה, כל העולם מתמודד עם משבר, כל הזמן מראים לנו את אירופה בהשוואה, ואני אומרת, חבר'ה, אירופה עכשיו יצאו ממה שאנחנו יצאנו ממנו לפני חודש. בואו נמתין עם ההשוואות לאירופה, אנחנו לא יודעים מה יש שם עוד חודש, אבל עוד עניין, אתה יודע, ראיתי בסופה שעיתוני הימין גם שכותבים שנתניהו סימן את שאול מרידור וכל מיני כאלה וזה, ואני אומרת גם לאותם, אתה יודע,
אני לא יודעת. ברדוגו סימן אותו, לא נתניה. לא, לא יודעת לגבי ברדוגו אם הוא סימן אותו, לא, אני יודע שברדוגו מביא עובדות. ברדוגו לא אמר כאילו שנתניה? אני למדתי על שאול מרידור מברדוגו. לא, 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 אתה יודע, עושים מישמש ועושים עיוותים בין דברים וזה. ברדוגו אמרת עובדות, הראשון אגב, לפני חודש אמרת עובדות לגבי ראש אגף התקציבים. השתעבדות ל... ראש אגף התקציבים אמרת עובדות ואומר אותם בצורה מאוד מדויקת. צריך להגיד, אני לא יודעת, אני מדברת פה גם איתך על שאול מרידור ועל ראש אגף תקציבים, בכלל מה שקורה במשרד האוצר, משהו כמו שלושה שבועות חודש. לא תודרכתי, לא ראש הממשלה, לא אנשי ראש הממשלה, ולא כל החרטוטיאדה הזאת מסביב. צריך להגיד, מי שהתראיין ואמר שמתוך 5 מיליארד יצאו 1.6 מיליארד, זה שר האוצר בעצמו בגלץ. ומי שסיפק את הנתונים שמתוך 31 מיליארד יצאו רק 16 מיליארד, זה משרד האוצר בעצמו. אז אני לא יודעת איזה מי מחפש את שאול מרידור וכולי. העובדה היא ששאול מרידור, ובכלל אגף התקציבים, יש לו שם הרבה סקנים, אגב, אני אזכיר לך, שי בעבד אמר, מכרזים תפורים במשרד האוצר, שכחו את זה, זה היה לפני שנה בסך הכל, זה התמסמס, כאילו, והופנה את זה גם ליועמ"ש, אגב, לא שמעתי תגובתו של היועמ"ש בעניין הזה, הוא אמר, מנכ"ל משרד האוצר אמר, נכון, שבמשרד האוצר מכרזים תפורים, הוא אמר, אני קיימתי דיון על המועמדים, על מועמד ספציפי, עם ראש אגף תקציבים. הוא אמר עוד משהו לא מזמן, בראיון פרישה שלו בגלובס, הוא אמר שבאוצר, ברגע שהממשלה מביאה לאוצר תוכניות שהאוצר לא רוצה, אלף, הוא מנסה לשכנע את שר האוצר, והוא כתב, הוא אמר את זה, מנסים לשכנע את שר האוצר שזה לא נכון, במידה ושר האוצר לא משתכנע, הם ממסמסים את זה, ואת זה אומר מנכ"ל משרד האוצר. אז שלא יכתבו לכל מיני עיתונאים שמישהו מסמן את שאול מרידור, יש בעיה חמורה של פקידים במשרד האוצר, והגיע הזמן לפתור אותה, ומישהו צריך להציף את זה גם. יאיר לפיד ומשה כחלון היו בעניין הזה שרי אוצר חלשים, חבל שאחד כמו ישראל קאט שהוא בולדוזר, כן, כן, מגיע כן, דווקא כן, במשבר כן, הקורונה, כן, ולא הוא... בזמן רגיל שהיה יכול באמת לשנות דברים. הוא רוצה חבל. דווקא שהם ינהלו אותו, והוא עושה את זה באופן מודע. חברים, פרסומות, אנחנו מיד חוזרים. הנושא הבא שלנו בקשר לזיקוקים ב-24 שעות האחרונות באזור יהודה ושומרון וירושלים. נושא מרתק, תחזרו אלינו מיד אחרי הפרסומות. כן, חזרנו. הנושא הבא, זיקוקים באזור יהודה ושומרון וירושלים. אולי עוד אזורים, תכף תגידו לי, מצטרפים אלינו. יגאל דלמוני, מנכ"ל מועצת יש"ע, וברוך שלום. ידיד ראש דסק לענייני ערבים כאן בערוץ 20. שלום חברים. וברכה. שלום, שלום. טוב, תשמעו, מי שלא גר באזורים הללו לא יודע כנראה שב-24 שעות האחרונות, כל יום שבת עד הלילה, עד שעות המוחות של הלילה, זיקוקים וירי באזורים של כפרים ערביים, באופן די קיצוני, נכון, יגאל? נתחיל איתך. תראה, אנחנו התעוררנו בשבת בבוקר עם רעש. אני חשבתי שיש רעידת אדמה ובניינים מתמוטטים. אשתי, אנחנו צופים לכיוון הים, ואשתי חשבה שאסדת לוויתן התפוצצה. זה היה הרעש, זה היה רעש עמום שנמשך בשלב הראשון. אתה גר ביהודה ושומרון. אני גר ביישוב אבני חפץ, בצפון מערב השומרון. לא רציתי לשאול איפה אתה גר, אמרתי אולי לא תרצה לחשוף וזה, אז חפץ, הכל בסדר. והרעש היה אדיר, והוא נמשך משהו כמו שעתיים, ורק תוך כדי תנועה כבר נכנסנו לכוננות, כי הירי כבר התחיל להתקרב אלינו, חשבנו שכבר יורים לתוך היישוב, ורק אז ביררנו עם... צריך להגיד שאתם שומרי שבת, ואין לכם... כן, לא פתחנו, לא הסתכלנו בחדשות, לא כלום, וגם אי אפשר היה לדווח על זה, כי אתה לא מדווח בשבת על אירועים, אבל זה באמת היה הירי מסיבי שנמשך עד מוצאי שבת, ובשעתיים אחרי זה התחיל, הבנו שזה חגיגות סיום הלימודים ברשות הפלסטינית. זה מצחיק, הם לומדים לדעתי בליסטיקה או דברים כאלה. זה כל שנה אז, אם אתה אומר חייגות סימן? לא ברמה הזאת. יש ירי, לא ברמה הזאת כל שנה. תראי, הייתי בהמון תרגילים בצבא, אני חירניק, ואני עדיין עושה מילואים. ראיתי תרגילים ענקיים בצבא, לא שמעתי אף פעם מכת אש כזאת גדולה וכזאת ארוכה. ברוך. זווית שלך על העניין הזה, מה גורם לכל הסיפור? שמעתי כל מיני השערות, שמעתי מאבק בין משפחות, שמעתי כל מיני... אוקיי, המבחנים, מבחני הבגרות המכונים תאוג'יהי ברשות ובירדן, התפרסמו התוצאות במהלך סוף השבוע, מה שהביא לפרץ של שמחה, ומה שאתם רואים כאן בשכם, ברמלה, בג'נין, בעזה, אלו מפגני שמחה. זו תופעה פסולה מאוד, גם בעיני לא מעט מראשי הציבור הפלסטיני, יש גם עצומות שנכתבו בשנים האחרונות כדי לעצור את הדבר המגונה הזה, את השימוש בנשק, בזיקוקים. 78 אלף תלמידים ניגשו לבגרויות, 55 סיימו בהצלחה, ממוצע ציונים 71.
והדבר הביא לאותו... לא צריך לסמוך על 70. והדבר, נכון. אפשר לראות כאן סרטון בעזה, יש בחור שקיבל ציון 32, סי עולמי חדש, ועורכים לו חפלה מדהימה ברחובות אלבורג' ב-32. אבל זאת התופעה, התופעה המגונה. למעשה יש כאן תופעה חברתית, שהולכת ומתמסדת בשנים האחרונות. היא חזקה מאוד בעיקר בקו התפר, במקום שבו אין שום שלטון, לא ישראלי כי ישראל לא מגיעה, לא פלסטיני כי לרשות אסור לעבוד מעבר לתחומי קו התפר. למה? ברוך זה היה? השנה זה הרבה יותר חזק, משום שהרבה מהחגיגות... זה גם זיקוקים וגם ירי חי. יש פה מקלעים. יש כאן זיקוקים. אגב, כל נפץ שאתם שומעים של זיקוק עולה בערך 24 שקלים. כל נפץ, זה המחיר שלו. לצד הירי חי. השנה אין את החגיגות הממוסדות של הקמת במות, משהו שמוכר לנו מימי העצמאות, לכן כל האנרגיה מתועלת לירי הספורדי, זה אותו ירי שאתם גם רואים בחתונות, אגב, בחודשים האחרונים בגזרת ירושלים, גם הירי בחתונות הוא הרבה הרבה יותר רעשני, כי... חשבתי שהלך התמעט. כי האירוע מצטמצם ואז מפצים בירי הזה. כי שמעתי שיש מנהג בחברה הערבית, אולי זה רק בתוך ישראל, אני לא יודעת, שאם יש ירי בחתונות, אז הם מתקפלים והולכים, הם לא רוצים את הדבר הזה. במצרים מונעים את הדברים האלה, בירדן מונעים. מעניין לציין שבעזה, בשבוע שעבר משרד הפנים הפלסטיני, שזה חמאס, אסרו את המפגנים האלה, ובכל זאת התקיימו לא מעט. 18 אירועים כאלה בעזה נאסרו, 15 פצועים פלסטינים מירי בשטחי הרשות הפלסטינית, 38 עצורים רק בירושלים. תופעה פסולה היא אחת מתופעות הפאודה. פאודה זה לא רק סדרת טלוויזיה מצוינת, פאודה פירושו כאוס, אנרכיה, ואלו התופעות של הפאודה. אני חוזר ואומר, בעיקר בקו התפר, ששם אין דין, אין דיין, אין שום שלטון אפקטיבי. הדברים יימשכו. מדובר גם במפגן של כבוד. תראו, אחד ההורים קנה לביתו בבית לחם, היא קיבלה ציון 93, מרצדס 650 לבנה חדשה מהעסקית. זה חלק מההחצנה של הכוח של המעמד. אומר לי היום סופר פלסטיני, זו בדיוק הסיבה שבה אנחנו במסיבות מדביקים את הדינרים למצח של הזמר או לרקדנית הבטן, וכל המרבה בדינרים הרי זה משובח. אלו מפגני הכוח שנהוגים בהרבה מאוד תרבויות באזור המזרחי הזה. השימוש בנשק הוא שימוש בין השאר נועד לזה, אלא שהשנה אומרים לא מעט גורמים במזרח ירושלים, היה בעיקר ירי, היה לגבעת זאב, היה לפסגת זאב, היה לגילו, התרסה נגד הרשות, איתות גם לישראל. אם אתם זוכרים לפני חודש, דיברנו כאן על ועדות החירום של הפתח, שהתפשטו במזרח ירושלים בקורונה, הנה התוצאות. צריך להגיד, בבית חנינה לדעתי, כדור של ילדה בת 3 שנפצעה, מכדור... אמת, נכון. אני רוצה לומר משהו בעניין הזה, כי יש פה... בוא נדבר רגע שנייה על ירושלים, כי לדעתי זו דרמה גדולה. הרי אם ישראלי יירה כדור אחד מאקדח באוויר, אחרי שזרקו עליו אבנים, והוא ניצל בנס. הרי מיד תיפתח חקירת משטרה, יחרימו לו את הנשק, יעצרו אותו, יבואו אולי בלילה. אנחנו רואים את זה גם אצלנו. תושבים מפחדים להשתמש בנשק האישי שלהם. להגנה עצמית. להגנה עצמית, כי אומרים יעצרו אותנו. פה לא מדובר באקדח, לא מדובר בקפצונים, מדובר בצרורות של ירי. יש תמונות מאלעזריה של חבר'ה שעומדים עם קלצ'ניקובים. אז הקלצ'ניקובים האלה או שהם מסומנים כי הם ניתנו לרשות הפלסטינית על ידי ממשלת אוסלו, או שהם גנובים, או שהם הוברחו מירדן. מישהו צריך להיכנס ולבדוק את זה, לא יכול להיות דבר כזה. עכשיו, מתי אנחנו נזכרים? שזה מופנה אלינו, לטרור. אז אנחנו נזכרים. ואז זה מאוחר מדי, כי אז יש אנשים וגם עולה שלה, שמתים. איך הם השיגו את כל הנשק הזה, כל הזיקוקים? הרי הזיקוקים זה סוג של חבלה שמייצרים בבית. אני חושב שזה אומר, זה אומר שישראל צריכה מאוד מאוד לשים לב מה קורה ברשות הפלסטינית. אני למשל, אחת ההשערות שעלו אתמול, זה שאבו מאזן מת והתחילה מלחמת הירושה. זה הייתה אחת ההשערות שעלו אתמול. תשמע, שומרי שבת, יושבים בבית, חושבים שפרצה מלחמה. חשבנו שפרצה מלחמה ברשות הפלסטינית. אני שמעתי את זה. עכשיו, אנחנו צריכים לשים לב איזה, כמה נשק צוברים שמה, ובאיזה כמויות, כי אם זה מה שהם יראו לחגיגות, לכי תדעי מה הם יראו למלחמות. סיכום של ברוך, ואנחנו מיד עם הפרשנים. סיכום, תראו, בכפר עקב לבדה היו 10-15 מעשי ירי, רק בתקופת הקורונה. הרבה מאירועי הירי היו מול קלנדיה השכנה, קבוצת פתח מפה, מול קבוצת פתח משם, וזה בכפר עקב, שזה בתוך הגבול המוניציפלי של ירושלים, במפי שואפת, כדורים שנורים ונוחתים במרפסות של פסגת זאב.
מדאיג מאוד. מדברים על משילות בבקעה, אין משילות במזרח ירושלים. מדאיג מאוד. ואני חותם על האמירה הזאת. נכון, גם בלוד. יודעת, אנחנו גם באלקנה ישוב, התעוררנו 8 בבוקר, משהו רעש מטורף שלא היה כמור, עד הערב, ואת יודעת, אנחנו עוד קצת רחוקים מהכפרים, אבל עץ אפרים, היישוב שלידינו, מתחת לכפר הערבי, כאילו, אם הייתי תושב, שומר שבת, שלא יודע מה קורה, הייתי סוגר את הבית. אני ישבתי פה ב-12 בלילה, ישבתי ב-12 בלילה, ראיתי את הזיקוקים, לא ידעתי מה זה, בתקשורת גם לא ראיתי דיבורים על זה בכלל, ואז הסתבר לי שהמון המון אזרחים פשוט נפגעו מהדבר הזה, וגם חששו. אגב, יש המון פעמים זיקוקים כשיש איזו חתונה או איזו שמחה כזו אחרת. לא, אמרו לי שזה היה. אבל הזיקוקים היו מכל הכפרים. מעניין לציין, סקרים אחרונים העלו שסדר ציבורי הוא הרבה יותר נשמר ברצועת עזה מאשר בשטחי הרשות הפלסטינית. ברור, כי ברצועת עזה יש לך את החמאס. פה יש לך שני כוחות שלא רוצים להתעמת. הרשות הפלסטינית לא רוצים להתעמת עם האזרחים שלהם, מעדיפים שישראל תעשה את זה, וישראל מעדיפה שלא לא לעשות את זה כי היא מפחדת מעימותים. וזאת בעיה שיש לך פה שני כוחות שלא רוצים להתערב. מתי הרשות הפלסטינית מתחילה להתערב ולבצע מעצרים? כשהחמאס מאיים עליה מבפנים. אז הם באמת נלחמים, לא באמת הרי נלחמים בטרור. הם נלחמים שלא יעשו להם הפיכה. ולכן זאת בעיה, אותו נשק ואותם זיקוקים יופנו לרשות הפלסטינית ויופנו אלינו, ואז כולם או ירימו ידיים או ירגו את פיגועים. נראה לי שהם יפנו אלינו לפני שהם... כן, יכול להיות. אני חושב שהאיום הגדול, הוא צודק, האיום הגדול על הרשות הפלסטינית זה לא ירדן ולא ישראל, זה החמאס. וכל עוד ישראל נמצאת בגזרה, הנשקים האלה כנראה לא יופנו כלפי הרשות הפלסטינית. ברגע שחס וחלילה, אם אנחנו לא נהיה, וזה כל הזויי השלום, שחושבים שיום אחד ישראל לא תהיה פה, אז יפרוץ השלום, אז כל הנשק הזה ששמענו יופנה על המוקטה, ודקה אחר כך יופנה לתל אביב. תכף תהיה ריבונות, יגאל, תכף תהיה ריבונות. בעזרת השם. אנחנו נציג בו בקרוב. זה הייתם אחר כבר. אנחנו נראה בקרוב לצופים שלנו. שאת לא רוצה להתחיל אותו עכשיו עם יגאל. יש לנו 2 דקות לסיום, לא כדאי שנפתח ריבונות. אנחנו עובדים על כתבה רחבה למדי על מאבקי הכוח ברשות ליום שאחרי אבו מאזן, בקרוב על המסך. זה מעניין. אתה רוצה להגיד מילה על הקורונה? יש לנו באמת דקה לסיום השידור. 5,500 נדבקים בשטחי הרשות, מעל ל-30 נפטרים. חברון בקטסטרופה. תגיד, אנחנו יכולים לסמוך על המספרים האלה? המספרים הרבה יותר גדולים. בטח. במזרח ירושלים העומדנים לא רציניים. בטח. בשטחי הרשות מספר הבדיקות בערך 6,000 ניתן לפענח מדי יום, הנתונים הרבה יותר רציניים. יש להם נהלים של בידוד וכאלה כמו בישראל? יש נהלי בידוד. אבל נכנסים לישראל. גם רופאים מעזה וגם רופאים משטחי יהודה ושומרון עברו הדרכה בישראל. גם רופאים מעזה. שבחים נכנסים עדיין לישראל. שבחים נכנסים, אפשר לראות, אבל גם פועלים. 83,000 פועלים נמצאים כרגע בישראל. מדינת ישראל גם מסייעת להם. ברוך, אמרת שבעיקר בחברון זה הבעיה? חברון קטסטרופה. וחברון דווקא יש איזשהו ערבוב בעייתי. חברון זה מרכז הכלכלי? מספר העובדים בישראל, מחברון הוא ענק, מספר החברונים שנוסעים לירושלים, למשפחות החצויות, הוא גדול מאוד. ערביי 48 הנגב שמגיעים לחברון, שבוע שעבר הראינו סרטון שהופץ בחברון, שמסביר למה חברון היא הנגועה ביותר. מדברים פה על התפרצות, ראיתי שלא לדבר, אמרו לי, כאילו, לא מדברים בגלים, קראתי מומחים שחברים, לא מדברים בגלים, מדברים בהתפרצויות. גם אנחנו רואים ברשות התפרצות דומה, כמו בישראל, פעם שנייה. תמל שחרה זה הבר סימנטוב של הרשות הפלסטינית, אמר שבוע שעבר, גמרנו את גל ראשון, נכנסנו לגל שני. אז הוא אומר גל. כן, אבל זה מקביל לפה, כלומר, כמו בישראל... לגמרי. תראו, זה טריטוריה אחת בין הירדן לים, אי אפשר לחלק את זה. עכשיו, כל הסיפור של הריבונות, שנייה, כל הסיפור של הריבונות, אמרו שהופסק התיאום הביטחוני וכו', והתיאום בין הרשות הפלסטינית וזה. בעניין הקורונה, מדינת ישראל מסייעת לרשות הפלסטינית המון. ישראל מסייעת לאוכלוסייה הפלסטינית, לא בכך דרך הרשות. מנכ"ל משרד הבריאות הפלסטיני אמר שבוע שעבר, אנחנו חלשים, כי אי אפשר לפרוס מחסומים ושוטרים בשטחי C, כמו בגל ראשון. לכן הם הרכיבו את ועדות החירום של הפתח, שבשטחי C יכולים לפעול גם בירושלים. אבל מה שמטריד, לדעתי, אמור להטריד כל אזרח ישראלי, זה אותם שבחים שנכנסים לכאן. הרי קודם כל, המשטרה והשבק אין להם מושג, אף פעם אין אכיפה, לא בודקים מי יוצא. אז הם נכנסים לפה, חלקם יכול להיות עם קורונה, ואנחנו לא יודעים מה קורה פה. בוא ליד הבית שלי, יש אוטוסטרדה של שבת. חברים, סיימנו, תודה רבה. ברוך ידיד יגאל דלמוני, תודה רבה שהגעתם לאולפן והייתם איתנו. מתן פלק, תודה רבה. תודה רבה. שעתיים, חברה. וארץ צדוק, תודה רבה, חברים. אנחנו סיימנו להיום, נהיה כאן גם מחר בזמן כנסת, מחר ממשכן הכנסת בשעה 16:00. אחרינו כל העם עם עודד מנשה, יישארו עמנו בערוץ 20.